טוב, אז... אתם זוכרים מה קרה בפרקים הקודמים? כן, מה קרה בפרקים הקודמים? הרגנו את הנסיכה והצלנו את הדרקון. נכון. לא, לא, לא. הרגנו את הבירה, הצלנו את הדרקון. הלנת את הדרקון. והבאנו את הגופה לסגן. נכון. במקום טבעת. והוא אמר, אני אוהב אתכם, אתם יכולים לישון אצלי, תחזרו... Yeah, you can crash at my place. תחזרו היום בערב, תחזרו היום בערב. You can crash at my place, we will do slumber party. האמת שמה שהזכיר לי שבאמת רציתי לדבר עם... רגנר. רגע, בואו נסיים את התיאור של מה שקרה. אז כן, נסיים את הסצנה שעשינו, ואז תוכל לדבר על זה. רגנר המשיך להתעסק בדברים וללמוד. אנחנו הגענו ל... נכון, הוא היה מאוד עצבני, רגנר הוא מסוכן, זה גמד אחרי הכל. אל תשכחו שהוא הרתיח את השריון של המסכנה והחייה אותה אחרי שהדרקון שם עליו קומנד ואחרי זה הרג אותה מיד עם שריון מורתח. אני חושב... לא מחזיק על עצמו. אכזריות, אכזריות. תשמע, אני כן רוצה להגיד לכם, אני כן רוצה להגיד לכם שכמה שזה מבאס אותי שאתם הורסים לי התקלות מתכננת היטב, אני ממש אוהב שאתם חושבים על דברים, על דברים חכמים ומתכננים מראש ובאמת כזה יש דלת אחת, בוא נחסום אותה כדי שלא תהיה תגבורת. נשלחנו לאסוסינשן, אסוסינשן זה מה שקרה, אין מה לעשות. רנה, אתה מדבר כאן עם פרוס, כן? כן, טוב, יש לך פה... יש יתרונות וחסרונות לשחקים שחקנים ותיקים. וגם הדמויות אמורות להבין בזה, אתה מבין? זה עוד יותר בעייתי. אבל אחרי שעשינו את כל זה, הגענו לארוחה נחמדה עם כל הגיפס. חלקם הסתכלו עלינו בעיניים מוזרות, חלקם היו שמחים על מה שעשינו. איכשהו כולם יודעים שהתנקשנו במנהיגה שלהם, מסתבר שזה לא היה אמור להיות סודי כמו שחשבנו. זה לא בדיוק ככה, הם יותר... טוב, זה מה שאתם חושבים, אני לא אתקן לכם מעבר לזה. זה מה שאתם חושבים, עזוב אותך באמת. כן, כן. אחרי ארוחה נחמדה הביא אותנו הסגן שעכשיו המנהיג, אמר בואו תראו משהו יפה. והביא אותנו למזח שאין בו מים בצורה מוזרה, רק ריק. וראינו מלא כוכבים. ואז אמרנו, תסתכלו לשם. ושם ראינו כדור גדול, כחול, עם יבשות עליו. שמסתבר שזה היה, ששם יש את, איך קוראים לכוכב שאנחנו נמצאים עליו, המישור החומרי ששכחתי את שמו. כן, מה שקרה זה שהוא פתח את הדלת והראה לכם את המזח, ואני מניח שזה פחות או יותר בסלו מושן, כזה, מסתכלים קדימה קצת, רואים מזח, אבל אין שם מים, אז אתם מרימים, ופשוט הכל מלא כוכבים זוהרים, ולמען האמת, במרחק אפשר לראות קצת סוג של... על רקע החשיכה, עוד קצת חשיכה זזה ומדי וככה חלק מהכוכבים נעלמים ומופיעים שוב והוא הולך ככה לקצה המזח ומזמין את רגנר להסתכל למטה וכזה, ושם הוא רואה כדור כחול מכוסה יבשות ירוקות ואז כשרגנר נפל לאחור ונשכב על הרצפה הוא ככה גוחן מעליו ואומר לו ברוכים הבאים לסטארדוק, אתם לא בתוריל יותר. יפה רן, הפעם אתה עשית פן, אתה אמרת יש שמיים. מה? אין שמיים. אין שמיים. אין שמיים. אין שמיים. וכוכבים. אבל יש שם שמיים. אין שמיים, יש רק כוכבים. מצחיק, אנחנו כאילו רואים משהו כדור, אבל זה לא נכון, כי העולם שטוח. וואט? על מה אתה מדבר? אתה לא יודע שהוכיחו את זה עם צללי האובליסקים? אז כן, הוכיחו את זה לפני הרבה זמן. אוי, אז ריינר קם מהר על הרגליים, מתנער כאילו לא קרה כלום. טוב, רגע, מה זה בדיוק מה שאנחנו רואים כאן, אם אתה יכול אולי להסביר? מתחתכם אתם רואים את טוריל, שזה העולם שאתם מכירים. וככה, הוא ככה מסתכל ככה מעבר לקצה, ובאמת, הפלנטה מכוסה גם בעננים פה ושם, אז הוא ככה מסתכל על זה לרגע, ואז הוא אומר, שם זה מי מצולות. רגע, אבל אנחנו עדיין, אני לא זוכר לי שעשינו שום מעבר מאיפה שהיינו למקום אחר. הוא שולף מוט, שנראה כמו צילינדר
פשוט צילינדר אדום, כמעט מושלם בערך באורך של 30 סנטימטר, וקוטר של כמה סנטימטרים, וכך מנפנס אותו באוויר, וכאילו מחכה לראות מי יעשה אותו הדבר, והוא מראה לך את זה. יש לכם אחד כזה, לא? אצל רגנר. או, כן. לא, מה, אין לנו כזה. שיר, אין לנו כזה. לא, אני אומר, אני אלם אומר. מזכיר מי... לא, הוא יודע שיש לכם כזה, כי יש את... יש לו אחד, זהו, הוא נתן לכם את שלו כדי שתוכלו להגיע לפה פעם ראשונה, כשחזרתם וחזרתם גם את המפקדת, ואז הוא ביקש את שלו בחזרה ואמר לכם שתיקחו את שלה ותחזירו אותו, תחזיר אותו כשאתם מגיעים. אוקיי, המוט הזה בעצם, לא צריך להטיל איזשהו לחש כדי לעבור בין ממדים? Yes, אני מניח שכן, השער שעברתם דרכו הוא שער קסום. רגע, שנייה, תרעננו את זיכרוני חברים, הגענו לכאן דרך שער מסוים? כן, דרך הפורטל, דרך נכון, הפורטל נכון. של הגיף. הבנתי. אוקיי, רגע, והירידה לקומה הבאה בעצם מהממד הזה? לא. זה לא קשור, זה מאחז של הגיף שלא קשור לירידה. ראיתם את החדר הזה עם השני גלמים הגדולים צפונית מאיפה שפגשתם אותי? כן. המעבדה שלי? אז שם הירידה. הייתי מסמן על המפה, אבל זה שוב איפס את ה-Fog of War. אוקיי, מוזר. רגע, שאלה, אם אני קופץ עכשיו למטה, אני יכול להגיע בחזרה למי מצולות? אתה רואה שיש עליו, פשוט נפער על הפנים שלו חיוך ענק כמה שרק יכול, אני מזמין אותך לנסות. קטן מעניין. אפשר לשאול... אני יכול לעוף לשם אם אני מטיל פליי, אני יכול לעוף עד למטה? חושב על זה לרגע, ולמה באמת, תן לי רגע לגלגל בשבילו. Give me a check. והוא אומר לך... אני לא חושב שיהיה לך מספיק אוויר. אפשר לשאול למה בעצם עברתם מכאן למבוך של השף המטורף? עכשיו איראן ממציא סיבה. לא, אני חושב על זה לרגע כי זה קצת מורכב. אתה אומר שאנחנו טיפשים ואנחנו לא נבין? לא, אני אומר שזה קצת מורכב, זאת אומרת, זה לא משהו שהוא נורא מפורט. כן, אני זוכר. כמו שכבר אמרתי לכם, אנחנו צריכים נוכחות במישור החומרי בשביל שהילדים שלנו יוכלו לגדול. האסטרואיד הזה הוא מספיק טוב, אבל הסיבה שאנחנו פה, שאנחנו ספציפית פה, והסיבה שיש לנו שערים למטה למבוך, זה כי מושבה של אליטידים שרדפנו אחריה התמקמה במבוך. אז אתם למעשה צדים אליטידים. תמיד. אוקיי, בזה אני מאמין יש לנו כאן איזשהו אויב במשותף. אני חושב שאולי רגנר, אולי אבריל שמים מאחורה הנחה קלה, זאת אומרת, כן, כזה הנחה של איזה גיס או שניים שכזה, מה, אתם לא יודעים הדברים האלה הדברים האלה עובדים? הבנתי. אתם רואים את שיר מתפקסת לרגע עם העיניים ושואלת אתכם ושנירת לראש, אבריל, לא רוצה לדבר איתם על דיפלומטיה? אולי תני לרגנר לעשות את הדיבורים אם את לא בטוחה? הוא כן יועץ טוב. זה כבר אזור שהוא די מרוחק ממה שתכננתי בהתחלה בתור המבחה שלי. כן, ניצב. יכול להשאיר להם את זה כמוצב ולדבר על זה. הם לא צריכים לדעת באמת מה את מתכננת. כל זה בטלפתיה, אוקיי. לא, אין לי כל כך מה לעשות איתם. יכול להיות ש... נחמד שיש להם פה את האזור שלהם ואת הצבא שלהם, אבל הם לא יוכלו לעזור לי כשאני אצטרך אותם.
יכול להיות שגם אולי כדאי לדבר איתם אחרי שכבר יהיה לנו משהו. עם ממלכה או מקום שהוא כבר יותר מאורגן ומסודר, לא יראה שיש לו איזשהו אינטרס לעשות הסכם עם גמדים שכרגע אין להם בעצם איזושהי ממלכה אחרת לעשות איזשהם הסכם. סתם אומר, כאילו אם יש פה נמל זה אומר שעוגנות פה ספינות, כלומר יכול להיות שמגיעים לפה משאבים ואת יכולה להשתמש בפינה הזאת כפינה למשאבים בשבילך ולא לסמוך רק על הפינה, על המעבר של הבחור בטברן. Someone is using his melon. כן, אפשר גם לעבור את סקול, לא צריך אפילו את סקול, אפשר לעשות גם את סקולפורט וגם מפה. סקולפורט, אתה יכול לעשות את סקול גם מפה, רק אומר. תגידו שזה יקרה בקרוב בזמן גם עדיף, שתשאירו את זה לעוד 10-20 שנה מקסימום. בקרוב בזמן. כן, מה זה זמן גם עדיף? זה כמו אלפים, זה כזה, זה יקרה בקרוב, 50 שנה אחר כך. בקרוב יש ניקוי חמה. מה זה, פחות מהזמן שלוקח לאלף צעיר להגיע לבגרות. החלטה שלך, אבריל. כן. לא מעניין. נראה שיש פה שימושים, את יכולה אבל להחליט שלעשות את זה אחר כך. אוקיי. יש לך פה את ההסכם איתם. טוב, יש כאן עוד משהו שמישהו רוצה לפני שנמשיך? כן, בוא נשאר כמו שצריך בלילה. אנחנו צריכים לנוח בלילה, ואני צריך להכין את ה... צריך לתת להשתמש בתכין רביפיי ותטיל את זה לטבעת כדי שאני אשתמש בזה. לא, לא, הוא יכול לעשות בליף. הוא יכול לעשות בשבד? זה לוויזרד ולקלריק. נהדר, אז אני צריך, אז תשקיע את הזמן ותעשה את זה. סטופ טלינג מי אוטו קלריק. אוקיי, הוא לא רוצה, הוא מזכיר לך, אל תשכח מחר בבוקר. אני צוחק, אני צוחק, אני ברור שאני זוכר. גליף, אתה רוצה גליף של רביפיי. בסדר גמור, תן לי רגע אחד לרשום את זה לפניי. נרשם בזיכרון. טוב, אז אני פונה אליו. האם יורשה לנו ללון כאן ללילה לפני שנמשיך לדרכנו? זה בדיוק מה שרציתי לשאול אתכם, אם אתם רוצים להסתובב עוד בדגירה שלנו, שאתם רוצים ישר ללכת לישון. אני אשמח לראות את הדברים, אפילו, את... אפילו איפה שהדרקונים נמצאים. אתם יודעים, ש... אתם יודעים שעכשיו ערב אבל לא מאוחר, יש עוד כמה שעות לפני שחייבים ללכת לישון. שור, אנחנו אשמח לראות מסביב. אני גם אשמח לדעת על השיטות שלכם להתמודד עם היצורים הקטנים שאוכלים את המוח, שיש לה ילידידים. רגע, שוב? Mind Devourers, יצורים קטנים שיש לה ילידידים שאוכלים את המוח. אני לא חושב שיש לנו כאלו. איך להתמודד איתם, לא איך לגדל אותם. הם מפחידים. להרוג אותם מהר, הם לא כאלו עמידים. מי הכי קשה לו פה עם אינטליג'נס? שיר? כן. אוקיי. גם לרגנר לא כזה טוב אינטליג'נס. אני חושבת שלי יש מינוס 2. האם? בסייב? בסייב? יש לך אינטליג'נס של 7? כן. שנייה רגע. אנחנו נראה לי יותר גבוה. אנחנו מדברים על סייבים כאן, או שאנחנו מדברים על... על הסטאט עצמו. הסטאט עצמו שלי מינוס אחד. אז יש לה שבע באינטליג'נס. אוקיי, אנחנו הולכים לשים... אנחנו צריכים שבועות לתת לאבריל את הכתר. לא ידעתי שאבריל חכמה כמו ששיר חזקה. אוקיי. היי, סיכמנו שמביאים את זה לרגנר את הכתר בשביל הדבורה המטופשת הזאת. אבל אבריל נמצאת יותר בסכנה, הם הולכים לקומה שלהם. אני אגן עליה, אל תדבר שטויות. אתה עם 8 אינטליג'נס? כן. יהיה לי יותר. אומייגאד, רק אברוס יכול להתמודד עם זה. אברוס הוא הפרונטליין שלנו, אם נפגשים במיינד דיוורס בליטילים. יש בו, עשים לו בגב. קדימה. גם אי אפשר להוריד לו את האינטליג'נס, אז היכולות שלהם לא רלוונטיות. כל עוד הוא עם ה... כל עוד הוא עם זה, כן. רגע, אם אני רוצה גליף, אני צריך להכין בעצם את שניהם, גם את הגליף וגם את ה... כן. וואו, אתם מעצבן, אתם מעצבנים ממש. כן, אוי, לא רק היה לך רביפיי. זה כבר הציל אותנו פעם אחת. זה לא היה קורה.
אבל זה לא קרה. היי קלריק, heal that! היי קלריק, revivify that! Why don't you revivify someone for change? ככה, לא היה לך מזל ונכשלת בוויזדום סייב בתור קלריק. לא היה לך מזל, אין מה לעשות. נכון, אז תשלם את המחיר. החוסר המזל שלך. פעם הבאה תיקח הפלינג, אז תגלגל שוב. בסדר, אני אוותר על speak with dead. עכשיו אנחנו לא נוכל לדבר עם מתים, תהנו. אני בסדר אם לא לדבר עם מתים, אנחנו אף פעם לא מדברים עם מתים. חבל, הם אנשי שיחה מעניינים. לדבר עם מתים זה פשוט, מקסימום אתה זורק אותם לתוך הבור ומדבר איתם למחרת. אין הרבה מקרים שאומרים, אני חייב לדבר עם הגופה הזו עכשיו. כן, אין באמת הרבה מקרים כאלה. כאילו, אולי אם אנחנו בתוך איזה חדר מלכודת שהדקירות לאט לאט נסגרים, באים למעוך אותנו ולהישאר הגופה. אגב, זה קסם של איזה 10 דקות, אז... נכון, זה כמה זמן. זה לא רלוונטי בשום צורה. טוב, יאללה, אז אני מוכן, אני אכין לי את זה לפעמים הבאות. שנעשה כאן סיבוב? כן. אנחנו מבקשים סיור. כשאתם באים לפנות ולהמשיך הלאה, אתם שומעים קול מוזר מגיע מהצד מעבר לצד של האסטרואיד, ואתם רואים ככה את אורלון מרים את הראש ומסתכל לשם, ועוד איזה גיס ככה מציץ את הראש מחוץ לדלת גם כדי להסתכל, ואתם רואים דרקון גביש עצום. פשוט אף ככה משייט מעבר לאסטרואיד, ולא פחות או נראה שהוא מפטרל מסביב ככה, מסתכל לכיוונכם, והוא לא פשוט ככה מרים את היד כזה, תן נפנוף אחד, והדרקון פשוט ממשיך וממשיך בסיבוב שלו, ותן לי את התמונה הזאת, תודה רבה. יפה. נייס. היית רוצה ללכת איתו מכות. בוא נזיז את רגנר כאן, ואת אברוס לכאן. Nobody moves. אורלן לכאן. כן, אז אני... אחרי שחשבתי קצת על שימוש במפות, אני כן אשתה לשים יותר דגש על פשוט לראות את האווירה ולא תעסק עם זה יותר מדי. אתם עומדים, חזרתם מהמזח, אתם נמצאים כרגע במשהו כנראה המחסן מכס או משהו של המזח הזה, ויש פה ארגזים, חביות, חלק מה... יש פה כמה גיפים מסתובבים, מעמיסים דברים, לוקחים דברים מחביות. מה הסחורה העיקרית שלכם, מעניין אותי? אנחנו לא ממש סוחרים פה, זה הספקה שאנחנו מקבלים. רגע, למען האמת... כאילו זה יפה, תחשוב שהם הקימו מבצר שלם רק בשביל ללכת מכות עם האילטידים האלה. לא רק. Okay. וכל מה ש... לא, אנחנו יודעים שזה מה שהם עושים רק כשהולכת את המכות, ערן. כן, זה מה שאנחנו יודעים. כן. לא, הוא אמר לכם, הוא אמר לכם שזאת המדגירה שלהם. אוקיי, אז הם מביאים בעצם דרקונים לשער האלה. אוקיי, מעניין. כן, מהמקום הזה, אני חושב שכנראה מה שקרה זה ש... נכנסתם... מהדלת הצפונית, מהדלת הזאת, וממנכם יש עוד חדר קטן שאתם יכולים ממש לראות שאיפשהו ב... שיש מין ענן קבוע בפנים של, של ערפל כזה עדין, לא משהו רציני, ואיפשהו באזור המעבר בין החדר הזה לחדר ההוא יש, הערפל הזה נגמר והוא סוג של גולש על הרצפה ונעלם כל הזמן. מה זה הערפל הזה? זה החדר קירור שלנו, שם אנחנו מחזיקים דברים שאפילו הקור פה לא מספיק בשבילם. אנחנו צריכים לשים את הקור הזה. אנחנו צריכים לשים את הקור הזה. מה? מה?
שיר שואלת את אמרוס טלפתיה, איך הוא עושים את זה? אני מניח שקסם כלשהו. אני לא יודע, אני נראה אני קסם ספציפי, אבל אני תמיד יודע. גלגל הקנה. אוקיי. אני אחסוך לך, 5. לא יודע איך, כי יש לי פלוס 8, אבל איך שאני מגרגל כל כך גרוע בארכן את הדברים. אתה מכיר, אתה מזכיר מספר, למען באמת כולכם ראיתם את זה, אתה מכיר מספר חפצים מסוימים במקומות מסוימים שאפשר באמת להקסים בשביל ששמורו על הקור שלהם. יש את האח הקטן של ה-Bag of Holding, שהוא, אוהבים לקרוא לו Bag of Colding, שהוא פשוט תיק קטן יותר, עם פחות מקום, אבל הוא מחזיק דברים שהם perishable, זה לטווח הרבה יותר ארוך. מצאתם תיבה כזאת, כמה קומות למעלה? היא עדיין בתיק, אז אנחנו מחזיקים את האוכל. כן, אז זה פשוט זה בסדר גודל יותר גדול. אוקיי, אני אומר את זה, מעניין. אוקיי. מערכת יחסים מעניינת בינם לבין הדרקונים. תרגיש חופשי לדמיין זה איך שאתם רוצים, אבל הוא סוג של... אתה אומר את זה בקול? כן. אז הוא סוג של שאומר לך, אתם צריכים אולי גיס 101? כן. האמת היא שכן, אני לא מכיר בכלל אתכם. אז you will probably want to walk and talk. אז כן, הגיוני שהוא ילך משם. הוא פותח את הדלת פה. אוקיי, לא מה שהתכוונתי בדיוק. והולך קדימה. אני כן אעשה את ההליכה פה כי זה טלפורטר. אז תרגיש חושי. כן. מישהו נעלם לי פתאום מהמסך, אה זה התפעד שנעלם. כן, הוא הלך ו... לבסוף גם קביל מצטרף. כן, אז הוא פשוט, הוא הולך, הוא מסביר, אז בשביל לקצר את כל הנושא המלחמה הבלתי נגמרת הזאת, עמי הגיס נשלטו בעבר על ידי איליסידים, היצורים הדוחים ש... אם לא נתקלתם בהם קודם, ראיתם את הגולגולות שלהם במעבדה שלי. והם החזיקו אותנו כעם עבדים. בוא נקדם רגע את כולם קצת קדימה, שכולם יכולו לראות את הספרייה. ואחרי שהצלחנו לברוח מהשליטה הזאת, לצערנו, קראנו לגזע שלנו על שם גיס ששחררה אותנו ואיבדנו מישהו. או, מה היה השם שלכם לפני זה? לא היה לנו שם, האליטינים לא היו צריכים אחד. האליטידים הם אלה שיצרו את הגזע שלכם? ההיסטוריה הזאת היא כבר ישנה מדי, אני לא זוכר. או, מעניין מאוד. וכשברחנו מהם, משום מה העם שלנו התפצל, אז יש אותנו, את הגיס ינקי, ואת הנדודים המרוחקים שלנו, הגיס זרעי. המצב בין שני העמים הוא... קשוח להגיד את זה בצורה יותר עדינה. קשה. זה מאוד מעניין. איך גיט שחררה אתכם? זה סיפור ארוך שזה אולי לא הזמן לו. בבקשה, אני בטוח שלכולנו יש זמן, נכון חברים? לא.
איכן, אתה תמיד יכול לומר לנו, הוא מספר לכם את הסיפור אם אתה רוצה. לא כרגע, הוא רוצה להמשיך את ה... להגיע לנקודה. אבל מכיוון שראינו שאנחנו לבד כבר נכשלנו מול האליטידים, קראתנו ברית עם דרקונים. ולנו יש את המזל שהסטירה נתור הגדולה שומרת עלינו פה. זה מעניין. ברית בדרך כלל היא משהו הדדי, אתם נותנים להם משהו והם נותנים משהו לכם. מה יש לכם להציע לדרקונים, אם אפשר לשאול? אנחנו שומרים על הדברים, אנחנו שומרים עליהם ועל הדברים שלהם, והם שומרים עלינו ועל הדברים שלנו. הבנתי, ברית הגנה משותפת. יפה. קל להגיד את זה ככה. נחמד מאוד. לא רק ברית הגנה, זה ברית כללית, כי כאילו אם הם תוקפים, הם תוקפים. כן, ראית את הדרקון שהיה עם, איך קראו לה, שה... זה משהו, זה יותר עמוק מ... אני מגן עליך אם תוקפים. כן, זו ברית מלאה. זה מה שנקרא אליינס. כן. כן, יש שיקראו לזה אליינס. אז כרגע אתם עומדים בחדר יחסית גדול שיש בו שני עמודים תומכים, והתקרה בגובה 15 פיט, וכמעט כל שטח פנוי פה יש בו ספרים. או, משהו מעניין. אם אתה מסתכל אותם מקרוב על אחד מהם, זה כתוב באותה שפה שראיתם במעבדה שלו. אין לי 10 דקות להטיל קומפרינג לינגוויץ'. למה אין לך 10 דקות? כי אנחנו באמצע סיור. אתה יכול לבקש ממנו לתת לך 10 דקות רגע? לא, אנחנו באמצע סיור. אני יכול להשתמש בקסם רגיל פשוט, אני אטיל קומפרינג לינגוויץ'. או פשוט מטיל קסם, כן. אם הכנת אותו, בטח. חשבתי ששמרת אותו לא מוכן בשביל טקס. לא, לא הכנתי אותו. טוב, אז נמשיך. נשמע ככה. אתם רוצים את הדלת התחתונה או להמשיך עם לאן שהוא הולך? אנחנו עוקבים אחריו, הוא עושה לנו סיור. כן. אוקיי, אז נעשה את זה ככה. לוקח אתכם דרך הספרייה לדלת פה. פה אתם רואים חדר שיש בו אותם בובות אליטידים כאלו שראיתם קודם, מעץ וקש, רק מעט מאוד מהם עדיין עומדות, סליחה, מעט מאוד מהם עדיין בחתיכה אחת ופחות מהם עדיין עומדות. החדר מכוסה במשקעי פיח, וחלק מהלבנים פה אפילו, וחלק מה... וגם בקירות יש פשוט שבורים ופגועים. משטח אימונים? כן, חלק מאיתנו מתמחים בקסם ארקני, זה סוג של קריאה קדושה, וזה אחד המקומות שבו אנחנו מתאמנים. איזה מעגל החזק ביותר בכם יודע לעשות, מעניין אותי? אני לא חושב שאני הכי חזק שיש, אני מסוגל להטיל חשים מהמעגל הרביעי. נמשיך? אוקיי. הוא יפתח את הדלת פה. הם צריכים לחדש פה קצת דברים. והוא לוקח אתכם לחדר שבמרכזו יש מה שנראה כמו מחתה, רק היא בגובה הקרקע, כמו שולחן קטן, והיא בוערת בה אש סגולה. ולאחד הכיסאות שסביבה, כאילו זה היה קמפייר קטן ונחמד, יושבת גיסית וקוראת ספר. וכשאתם נכנסים, אז היא ככה מרימה את העיניים אליכם, רואה שזה... תראו שהיא עוצרת אבית של סלידה, כשהיא רואה שזה אורלון, וסוג של כזה, וחוזר לספר שלה.
מה זה כאן? מה קורה שם? היא פולטת כמה מילים לכיוון אורלון, והוא מצחקק ואומר, מעט מאוד מאיתנו מרגישים את הצורך ללמוד את השפות שלכם. אז הוא שוב מחליף איתה כמה מילים ואומר לכם שהיא קוראת ספר שנקרא The Ascension of Lakith, שזה מספר על עליית The Rise to Power של Vlakith, The Lich Queen, וחברת הגיסטיאנקי והשימוש שלה בקסם ארקני כדי לעלות לשלטון. Lich Queen. Hmm. Lich Queen. סליחה, זה היה בגיס. מעניין מאוד. כן, מאוד. תגיד, יש לכם במקרה עותק להביא לנו? אנחנו נסתדר עם התרגום? כן, אנחנו נשמח. אני חושב שיש לנו כמה עותקים מכל ספר, אבל אתם יכולים לקרוא את זה בכלל? אנחנו יכולים למצוא דרך. We will find a way. אוקיי, אז הוא חושב על זה רגע, אומר. בסדר. והוא חוזר חזרה בדלת שדרכה נכנס למנה ונעלם לכמה דקות. טוב, נראה לך מהם? על ארקיין ליץ' ביץ'. כן, אגב, למה נראה לכם היא עוינת כל כך כלפיו? יכול להיות שהיית תומכת של הקודמת? אולי, אני לא יודע, ערן, זה נראה כאילו עוינת כלפיו או שהיא הייתה עצבנית על ההפרעה באופן כללי או עלינו כי אנחנו זרים? גלגל אינסייט. שאנחנו מלווים? אוקיי. אינסייט. גלתי? כן. אתה לא שומע את הקוביות? נראה לי, שמתי את כל האתר הזה על השתי. זהו, אני חושב שאתה אמור לשמוע את הקוביות גם אם זה רק אליי. אז זה נראה שהדבר הראשון שהיא ראתה זה אתכם, את שיר ואת סוואד, והיא... זה פשוט... אתה משאר התבניות שראיתם כשנכנסתם לפה, איך ששאר הגיס התייחסו אליכם, זה נראה לכם ש... לרוב הגיס יש כנראה סלידה בריאה משאר הגזעים. אני אשתף במחשבה את זה, שזה נראה לי שהיא ראתה אותנו קודם והיא התעצבנה כי היא חשבה שאנחנו עוזרים ופולשים. לא נראה לי שהם פשוט אוהבים כאן הרבה... זהו, זאת אומרת, זה לא שהם... זה לא נראה לך שהם התקפו אתכם סתם? לא נראה שהם סתם מחפשים להכחיד כל מישהו שאינו גיס, זה פשוט הם מאוד מאוד פרטיים. מאוד חשובה להם לשמור את הפנימיות שלהם פנימה, ואני חושב שגם קלטתם שהילדים שלהם מאוד חשובים, ובדרך כלל זה, להגן עליהם זה פחות או יותר הדבר שהכי חשוב להם כשקרוב אחרי זה להשמיד את האליטיץ. אני לא חושב שהם יתקפו אותנו מיד, אני לא חושב שהם רוצים להשמיד אותנו. אני חושב שהם בסך הכל מגוננים על הילדים שלהם. זה אמור להיות בסדר. תגיד, ערן, הגולה באמצע היא פולטת חום? הלהבה הזאת זה פולט חום? כן, אבל לא, לא כמו שאתה מצפה. מה זאת אומרת לא כמו שאני מצפה? לא חם מאוד? לא, לא חם מאוד. אתה רואה את הקורסאות אור וריפוד שיש שם וכמה הן קרובות ללהבה הזאת וכמה קרוב גם היא יושבת, זה כנראה החום שזה מפיק יחסית מינימלי. אוקיי, אפשר להתקרב על זה ולהעביר יד ככה מעל זה? אוקיי, אתה מתקרב ללהבה וזה נראה שאתה רואה אותה ככה קורית והיא כזה מסתכלת עליך מזווית העין וגם זה נראה לך שפחות או כל דבר שאתם עושים היא חוששת שאולי תעשו משהו לא בסדר, תעברו על החוקים שלהם או תפגעו בכבוד שלה או משהו כזה, אבל היא פשוט עוקבת אחריך, אז אתה פשוט מעביר את היד, מסתכל לך להעביר יד בפנים. זה כמו שהיית עכשיו בתוך מערה קרירה ואתה מעביר את היד בשמש קופחת. לא כזה רציני. אוקיי, זה נחמד. הגולה הזאת זה נראה כמו חומר שאנחנו לא מכירים. גולה?
אמרת, מה אמרת שבוער? זה מחתה, כמו שיש הרבה כאלו, פשוט קערת ברזל, היא פשוט לא גבוהה, היא בגובה של בערך ברך, ויש בתוכה להבה סגולה, במקום להבה רגילה. אבל שום דבר לא מדליק את הלהבה הזאת? זה סתם נראה פשוט להבה בתוך קערה בלי כלום? אתה לא מסוגל לראות מספיק בפנים, זאת אומרת, מה שאתה רואה זה להבה. זה מזכיר continual flame? יש לזה מאפיינים דומים, כן. אוקיי, מעניין. אוקיי, זהו, וכשאתה מעביר את היד, אתה רואה את כזה. וחוזר לקרוא. אוקיי, טוב, אני אחזור לקבוצה. הדלת נפתחת שוב, ואורלון חוזר פנימה עם ככה ספר שמחזיק ביד, שבשפה שאף אחד מכם לא מסוגל לדבר או לקרוא. ו... טוב, משיט את זה לאברוס. זה בסדר אם תשמרו אותו, אבל אנחנו נשמח אם הוא יחזור. אנחנו עולים פה ויורדים הרבה, אל תדאג. אנחנו עולים ויורדים הרבה בדיוק. אנחנו ניתן לחבר'ה שלנו להעתיק אותו לשפה שלנו. ואז... יהיה... אדישן נהדר לספרייה שלי. כן, אז אורלון ניגש לדלת המזרחית ופותח אותה. בפנים אתם רואים כמה מיטות, יחסית לא נורא פשוטות, מיטות מסויות. זה נראה כאילו שני לוחדים קופצים על המיטה כזה, משחקים כמו ילדים קטנים. כן. זהו, אז יש, המיטות עשויות ממתכת עם ריפוד נחמד, נראה בנוי טוב, וגם פה, עכשיו מפה בקצה החיצוני של האסטרואיד, אתם יכולים לראות שיש חריצים החוצה, ושוב, בלי זכוכית, בלי כלום, שמביטים החוצה אל החלל, ויש פה שני גיס יושבים על קצה המיטה שלהם, והם מדברים בגיסית. אתם שומעים את הסוף של ה... אתם שומעים אתם עוצרים בשיחה כי אתם נכנסים ומסתכלים עליכם, ואורלון אומר לכם, אני חושב שיהיה הכי בטוח אם אתם תישארו פה במהלך הלילה. אני אבקש מהאווירים שלי לעבור ללילה אחד למגורים הפשוטים יותר. ותגיד, מה אם... אתה יודע, הם שירותים, מקלחת, משהו יש לכם? אני חושב שמי שבנה את המפה הזאת, ומי שעיצב את האסטרואיד הזה, שוב חטא בחטא הסטנדרטי של סטאר טרק, בכל אלו. אתה אומר, מה אתה אומר שאתם... שאין יצורים חיים צרכים. או, מה אתה אומר שאתם פשוט הולכים לחלל כשאתם צריכים לעשות את זה? זה לא מומלץ. זה לא מומלץ כי... אנחנו... אני חושב שאנחנו נעמיד פנים שזה לא משנה, ואנחנו ננקוט בגישה של סטארט-טרק של... זה קורה איפשהו מאחורי, איפה שאנחנו לא רואים. יש פה בקיר פשוט דלת שאנחנו לא רואים עכשיו ששם זה נמצא. אתה אומר שאתם מרוקנים את הפורטבול הול הזה פעם ביום? כשאתה... שמים מים פורטבול הול, פשוט שוכח. לפני שמראה לך באמת איפה השירותים, איפה שאנחנו לא רואים על המפה, הוא מתמלא את הרעיון של פשוט לחרבן החוצה מאחד החלונות או מהמזח, הוא כזה אומר, זה מאוד לא מומלץ מסיבות שקשורות לאיך שווילד ספייס עובד, ואנחנו לא ניכנס אליהם כרגע. אני רק רוצה להגיד שלפרוטוקול רגנר לא העלה את הרעיון הזה, זה היה שחר בטוח. הוא אמר את זה לשחר שהוא הופיע ושאל פתאום, זה בסדר. אולרון, תגיד, אתם מטיילים הרבה בין מישורים שונים, נכון? אנחנו לא קוראים לזה ממש מישורים, זה מבנה אחר, אתם כנראה שלא רגילים לנוע בחלל תלת-ממדי מוחלט. רגע, אבל הקסם מעבר, שנקרא מעבר בין מישורים מוביל לכאן, לכן זה אמור להיות מוגדר מישור על פני החוק האוניברסלי, לא? דבר ראשון, אני לא חושב שהלחש הזה מסוגל להביא אותך בדיוק לכאן, גם לא משנה איך תטיל אותו, ומצד שני, זה לא פעם ראשונה שלחש קיבל שם לא נכון. רגע, מה שהוא מחזיק זה לא... תחשוב על מגע קריר. זהו.
יש לך שנקרא צ'יל טאץ'. כן, כן, אני מכיר אותו. רגע, אבל מה שמחזיק זה מזלג של מעבר בין מישורים, לא? מי מחזיק? לא, זה מוט לפתוח את הפורטל, זה מפתח לפתוח פורטל. כן, אתם ראיתם אותו משתמש בזה. אתם גם משתמשתם בזה כדי לחזור. הבנתי, אוקיי. מעניין. אז אתה מכיר את המקום שמגיע, אתה היית פעם במישור שמגיע עם זה? זה, ושיר מוציאה לו את השדופל שרד? את הריסיס שדופל? אתה מסתכל על זה? מקום קרייר, חשוב. מה זה הדבר הזה? זה חלקיק מהמישור שאני ואברוס מגיעים ממנו. איזה מישור זה? זה נקרא מישור הצללים, זה שלופן. זה אחד מאלו שמקבילים, זה סוג של פלנטה שהיא אופסט מהמציאות הרגילה שלכם, אני קיימת על גבי טוריל. זה לא משהו שכל החלל חולק. אוקיי, ואת האר של המלאכים, את מאונט סלסטיה, אתה מכיר? שמעתי על המקום, לא ביקרתי בו בעצמי. אתה לא מכיר מישהו שביקר בו, אולי מישהו שאפשר לשאול אותו שאלות? אני לא חושב, אני חושב שמעט מאוד מנסים, פחות מצליחים, ועוד פחות חוזרים משם. שאלה לי לך, מה זו הלהבה הזאת כאן בחדר? הוא פולט איזשהו משהו בגיפית ואומר בשפה שלכם זה סוג של להבה קרירה מתמשכת. להבה קרירה מתמשכת. איך אתם יוצרים אותה? אני חושב שיש איזשהו... אם אתה יכול לכתוב לנו מדריך בגיפית אנחנו מתרגם אותו, זה בסדר. למה באמת רק אותי ואת שחר שומעים טוב? כי שחר מדבר נורא חזק. מה כן? אתה אומר כן, כאילו הנמכת אותי ל-20%. אני יכול להגיד את הרגשות של המיקרופון שלי. כולכם אצלי ב-100%. ואני שומע טוב. אצלי שחר על 50%, אלא על 200 ואלון על 150. אני אחליש קצת את שחר ואני אגביר את כולם. לא, אל תחלישו אותי. אתם צריכים לשמוע מה אני אומר. שומעים אותך יותר מדי חזק. למען האמת, אני אגביר אתכם ככה שתגיעו לצהוב. אוקיי. אנחנו בצהוב? בכל מקרה תנסו להקרין יותר, זה כשאתם מדברים על אנשים אחרים. כן, על מה דיברנו? על הלהבה. כן, אני חושב שזה לחש שעושה את זה. לא זוכר אותו כרגע. אוקיי, מעניין. בסדר. אם אתם נותנים לו רגע של שקט, אז הוא פונה חזרה לתוך החדר ו... אומר כמה משפטים וגיפית והם מחזירים לו והוא, אתם רואים, הוא סוג של גוער בהם קצת ואתם רואים אותם כזה מתרצים וקמים מהמיטה ועוברים אתכם למקום, עוברים אתכם וממשיכים הלאה. אפשר הכי מהר להם להגיע זה פשוט לחזור מאיפה שהגעת. יאללה. החדר אוכל נמצא למטה. אנחנו יודעים. מה? אנחנו ראינו אותו בטעות. אנחנו פתחנו את הדלת לחדר אוכל. לא, זהו, אז הוא אומר לכם... כן. הוא אומר לכם שתחזרו איפה שהגעתם לכניסה של המזח, ואז קחו את הדלת העליונה, ואז מיד שמאל לדרך המגורים, ובאיזשהו שלב אתם תראו מימין את החדר אוכל. אם אתם רוצים ללכת לאכול משהו או להגיע לשם לארוחת בוקר. אני דוחף את קוויל ואומר לו, היי, זו המיטה של אבריל חצוף, תמצא מיטה משלך. אוקיי, אוקיי, זאת בסדר? כן. שור. אוקיי, אני צריך להשקיע 8 שעות כל יום.
או שאתה יכול להשקיע יותר בשמונה שעות כל יום. אני יכול, אבל אני צריך מינימום של 8 שעות כל יום. כלומר, אני יכול להשקיע 4 בלילה שאנחנו ישנים, ואני צריך עוד 4 שעות מתישהו במהלך היום. אני אשכח, אבריל צריכה יותר ממך זמן, אז כאילו, אני צריך גם לתת לה, לך ימיה אחוז זמן. אל תדאג, אנחנו נמצא מתישהו רווח של 4 שעות, אני משער. עוד משהו חשוב? עוד משהו חשוב? הוא אגיד לכם, אם אתם רואים משהו שנראה כמו ערימת הצער, תלכו לכיוון השני. אוקיי. חשבתי שזה של דרקונים, אבל תודה על העזר. שור, שנעשה עדיין משמרות כאן לכל מקרה? אני שם את הכיפה בכל מקרה, אבל... אני לא חושבת שצריך. אני שם את הכיפה כי זה נוח לי. אוקיי. די סומכת עליהם גם. בסדר גמור. אם כך, אז... לילה טוב. אני לא יכול להזיז את שיר לתוך המיטה. לא. בסדר, תתחלקו. אין על שמיכה, אבל... לא, זו המיטה של אבריל. אתה לא רואה שאבריל נמצאת כאן. הספר נותן את הסטרנף, הספר של אבריל. כן, הוא נותן לה סטרנף. כן. ברמה 20 זה יקפיץ את הקאפ ל-26. כן, איתי 26 סטרנף. אז אני מצפה מכם שתעקבו את זה, אני לא מתכוון לרדת לפרטים. אוקיי, טוב, אז יש... תרגיש חושב שאתה גם לעדכן אותי כשאתם אישים וקוראים. אוי. שיר, אתה תפסת לאבריל את המיטה. לא, אנחנו... לא תפסתי לה את המיטה, אנחנו פשוט החלטנו לבדוק את המיטות אחת של השנייה, אנחנו נחזור של המיטות שנשען. נכון, אבריל? אין לנו ברירה, המשחק על פוז. המשחק על פוז, אין לנו באמת מה לעשות. רגנר, למה אמרת שהמוות היה לחינם? אתה יודע שמוות הוא לא סוף בעולם שלנו. לא, אני אסביר לך. המוות היה לחינם מאחר שכמובן שיש עוד עולם לאחר מכן, אבל עדיין אתה צריך להספיק את מה שאתה יכול בזמן שאתה נמצא כאן. אתה נמצא כאן בזמן מאוד מוגבל. בגלל זה אני אומר שזה לחינם. היה להם עוד דברים להספיק, אולי עוד מעשים טובים לעשות, משפחות להקים, היו יכולים להיות להם עוד הרבה דברים שהם היו יכולים לעשות על העולם הזה, בעולם הזה. אבל עדיין יש דברים לעשות אחר כך. אתה יודע שאני ראיתי פעם נשמה של גמד שהיה מסומן לכך שהוא צריך להגיע למורדין? או, באמת? כן, אני לדוגמה יכולה לסמן נשמות למעבר מהיר יותר. יש להם שתי וי כחול כזה? כן, אני באה למי... לא, זה כבר, היא באה ומסמת על הוי כחול, ואז כשהיא רואה את הוי השני, היא יודעת שהוא הגיע לאן שצריך להגיע. כן, אני אומרת לנשמה, צאי מהגוף, אני מביאה לך מסלול אקספרס, ואז היא מנסה לצאת מהגוף. אפשר לזרוק רליג'ן להבין על מה היא לזה למדברת? אקס בלייד קרס. למען האמת, כן, כן, גלגל רליג'ן. אתה יכול אפילו להשתמש בזה בוויזדום כי זה קשור ל... your profession, let's say. אוקיי, מעולה. אז אני אגלגל רליג'ן כי יש לי גם ככה... רגע? לא, אז אני אגלגל משהו אחר שהוא וויזדום ויש לי פרופישנסי. זה בגדול יהיה רליג'ן. אני סתם זרקתי אינסט משום מה, ואינסט אני לא רואה את הגלגול, אז... איראן רואה, זה מספיק טוב, זה רליג'ן. אתה לא בטוח על מה היא מדברת, כי אתה יודע שהיא לא כהנת, אבל אתה יודע שיש כהנים שחלק מהתפקיד שלהם זה לעזור לאנשים שבסוף חייהם למצוא את הדרך לעולם הבא כמו שצריך. שיר, למיטב ידיעתי את לא כהנת, את לא בדיוק יכולה להנחות נשמות. סליחה, יש גם כהנים מסוימים שיכולים לבחור להאיץ את הדרך הרגילה של אנשים לכיוון הקבר. אוקיי. שיר, למיטב ידיעתי את לא כהנת, ולפי מה שאני יודע רק כהנים יכולים לעשות את זה. לא, לכהנים יש דרכים אחרות, אל תדאג. יש הרבה מאוד שיטות לעשות דברים כאלה. אם את אומרת, וזאת מחייך אליי. אני לא אדגים על זה עליך, אמרתי לך כבר שאני לא רוצה לפגוע בכם, אז אי אפשר. אני מאוד מעריך את זה. טוב, אם כך שנשען, יש לנו יום מחר. לא, אין לי זמן לישון, יש לי ספר לקרוא גם, אתה לא צריך לישון, אתה אלף. אני יודע. אתה צריך, כן, צריך ממוצע של 8 שעות לקרוא כל יום. כן.
כן, ממוצע של 8 שעות כל יום, אין לי זמן. אני צריך, אני צריך בערבים הבאים לעצור, נעצור מוקדם. נעשה ערבים מוקדמים בימים הקרובים. זהו, אז זהו, איך עברי הולכת לעשות את זה? כי כשאין לה את הפלוס 4 שעות שיש לה... את העוד 2-6 שעות. זה מאוד, זה מאוד פשוט. לעבור עושה אקסטרה שעתיים לכתוב לחשים כל יום. בשישה ימים האלה. אתה מבין? רק יש 6 שעות לישון ואז... שעתיים שהיא תשקיע? לא, איך זה? רגע. לא, לעברוס יש... לעברוס יש 2 שעות נוספות כל יום, אז אם עברוס לוקח את השמונה שעות, סליחה, אם עברוס לוקח את השמונה שעות, אז גם אבריל תרצה, ואם היא לוקח את השמונה שעות, והיא צריכה עוד שעתיים יותר כדי לישון, עברוס מקבל עוד שעתיים להעתיק לחשים. בדיוק. הבנתי. אל תשכחו שבתחילת כל יום בערך אנחנו לוקחים שעה של מנוחה קצרה. נכון. אז זה, ואנחנו נתנסם כאילו יותר מוקדם כל יום בכמה ימים הקרובים. ננוח טיפה יותר. כן, נעשה לנו easy days בימים הקרובים בשביל שיהיה לנו זה. טוב, אז כולם נחים. רגע, glyph of warding זה דורש incense ופאודר דיימונד. יש לי פאודר דיימונד של 200, אבל זה להתחיל לבזבז אותו. נכון? אוקיי. אל תהיה זה ש... אוקיי, אם אנחנו מגיעים לסוף המשחק ולרגנר יש פשוט טונה של דיימונד דאסט בתיק שלא השתמש, אני מאוד אכעס. טוב, אז אנחנו נשאל מחר בבוקר את הגיפים, יש להם למחירה הפקת זה, הפקת יעלומים. אוקיי. אולי אחד מהדרקונים יסכים לעשות החלפה בתמורה לזהב, או לאבני חן אחרות. יפ. לילה טוב, ושוב פרוסת על המיטה. יש לכם פחות או יותר 3 שעות חופשיות לשרוף לפני שהולכים לישון, ואז כנראה שעתיים בגלל שאתם לא מקימים מנוחה. משפרת. הנה, זמן למידה? כן. טום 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 טום, אברוס מחדש דברים. הנה, אברי יכולה לכתוב לעצמך 5 שעות, אברוס יותר, 7 שעות. ואז עוד שעה בבוקר שאני מלחק שעה לאבריל, אז יש לו 8 שעות של היום, ולאבריל יש את ה-6, שהיא צריכה עוד שעתיים היום. צריכה עוד שעתיים, אבל את רוצה שנצא קצת יותר מאוחר, שתסיימי את השעתיים? כן. אוקיי. אז 5 שעות או משהו? אנחנו לוקחים 3 שעות בבוקר יותר. 3 שעות בבוקר. אז את עשית 8. אני מצפה ממך להיות באקסטרים היום. זה טוענת נקודות בטירוף בזמן הזה. כן. אם אני אנצל אז את הזמן הזה בשביל ללמוד את הדבורה, כמה עוד שעות יישארו לי פנויות? כמה זמן אתה רוצה להשקיע בזה? אוקיי, בוא נגיד שזה עולה שעה לעשות את הגליף אוף וורדינג, אז שעה אני רוצה לגליף וכל השאר בעצם לדבורה. אז יש לך... אז יש לך ארבע שעות. למה? Okay. אנחנו לוקחים 3 שעות בבוקר כדי שיהיה לאבריל 8 שעות ללמוד, אז לא גם יהיה 8 שעות. לא, אני אומר כרגע, כשאני מסתכל על הסוף של החמישי, אז 4 שעות. 4 שעות בסוף החמישי, אתה אומר. כן. לא, אז אני אומר, אני רוצה להשקיע את הזמן סך הכל, פחות שעה אחת לגליף אוף וורדינג בעצם. 3. אוקיי. אז אפשר לזרוק? כן, תן לי... מה אמרנו שאתה עושה עם זה? Tinker's Tool? Smith Tools Intelligence. Smith Tools Intelligence. כן. רגע, אני רוצה לקלובד משהו. וואו, שעברוס יסיים, הוא כזה, הנה, קח את הקסדה, ואתה כזה... פלוס 4! אני רואה את זה ככה, מהמבט של רגנדר זה כזה, פתאום הכל מקבל יותר בהירות, יותר חדות, ויותר צבעים יותר חזקים, וכזה... זה פשוט, הרפל שהיה שם שהוא לא שם לב אליו מתפוגג. לגמרי. הנה, אז רגע, אני אזרוק עכשיו. כולם יודעים שאינטליג'נס זה דאמפ סטאט. נופ. 6, אני יודע הכל. אדיסי אירן אמר 10 או 15, אני לא זוכר כבר, או 14 זה היה. אמרת לנו. היית עובר אם היה לך את הקסדה. יאללה, יש לך עוד... זדרוק עוד פעמיים. עוד 3 פעמים. עוד 3 פעמים? כן. לא, משהו... זה מצליח. וואו! מצליחה אחת. כן, אז אתה... עוד אחד. כן. אתה
קדימה. זה גם מצליח. אוהו, סוף סוף. אז כן, כמה מהחלקים הפנימיים יותר של הדבר הזה הופכים להיות לך יותר ברורים. אני צריך רגע לוודא שאני מעדכן את הקאונטר שלך. ואז בבוקר יש לך עוד 3 שעות עם האקסטר זמן שאנחנו לוקחים. גם בערב אנחנו צריכים לקחת אבל גם עוד כמה שעות, אז כאילו יהיה לנו... כן, וחשוב לדעת, אני צריך סתם לגלגל משהו לא קשור. או! זה כן קשור, עובד עלינו אנשים. Just testing something, זה נראה לי לא קשור בכלל. אז אתה מוריד מעצמך את המחיר, נכון עכשיו את המחיר של הרביפיים שאני צריך להוריד מהבור. אז זהו, יש לי כרגע 2 יהלומים של 300 שאני מניח שאני יכול להפוך אחד מהם לפאודרד אם אני ממש רוצה, ואז יהיה לי יהלום אחד של 300, אחד של 100 ובעצם 2 של 100, כן? תקשיב, רביפי גם ככה דורש פאודרד, כאילו היהלומים ברבים שזה כולל פאודרד. נכון, רגע, שנייה, נכון, רביפי דורש 300? כמה דורש? בוא נראה, או 100? 300... בוא נסתכל. באמת, לך יש את הגישה הכי קלה לחש, למה אני מחפש? 300. כן, 300. אוקיי, אז רגע, אז בוא נעשה שנייה סדר, זה עולה 300. אוקיי, אז יהלום אחד הולך על הרביביפיי, ואז אני מבזבז עוד 200 מהפאודרץ, צריך כל אני מבזבז 500, אז יישארו לי עוד 2 יהלומים של 100 בעצם. אוקיי, אז עדיף גם אותם להפוך, צריך עוד יהלומים, צריך לקנות מהם יהלומים. שור, אם אפשר, למה לא? נדבר בבוקר עם מר בחור ששמו הוא אורלונג. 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 ערן, מבחינך זה בסדר פשוט להגיד שאני הופך אותם לפאודר כדי שאני לא אתחיל... כן, בוא נעבור ליום הבא. ואז אנחנו לוקחים את 3 שעות בבוקר, ערן? כן. סבבה, אז שעה אחת אתם רואים ש... רגע, נעשה לונג רסט. כן, כולם יעשו לונג רסט. אני לחצתי כבר. כל הכבוד. רגע, אני צריך לגלגל קונסטיטושן סייב, ערן? זה היה קריזמה סייב? אחד אחד? כן, כמובן. שכחתי את זה, כמובן זה ברשימות שלי ולא שמתי לב. כן. שכחתי זה סייב. אני חושב שלא היה סייב. זה אמרת לי, לגלגל קריזמה או קונסטיטושן, אני פשוט לא זוכר מה זה היה. זהו, אני חושב, לא כתבתי את זה, אז בואו נוסיף את זה כרגע. פעם קודמת שיר הצליחה בהצלה, אז אני בטוח שהיה סייב. נכון. כן, אתה יודע מה? All a charisma save. Charisma. נגלגל. Saving throw, 27! אוף. שיר עדיין על מינוס 8, יש לה עוד זמן. אנחנו צריכים לקפוץ לעיר, אבל אנחנו... כן. אם הלכת לאחד הצדק. רגע, אז אני עכשיו קצה את זה עם היהלומים. לא, רק היה לנו קלריק שיכול לעזור לנו. לא, צריך משהו רציני. לא, צריך משהו אחר, כן. מה שרציתי לעשות זה לגלגל... לא, אני צריך להגיד לו שאפשר לגלגל את זה. רול. ואז אני לוחץ על זה, ואתה מאבד מקסימום היט פוינטס חצי מזה. חצי מזה עכשיו, זה לא... אוקיי, סבבה. אז שונה הפעם. לא, לא, לא. לא, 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 12, לא מינוס 20 זה אמור להיות סך הכל, מינוס 12, תודה משחק. לפעמים דברים שונים כי ערן לא זוכר בדיוק מה קרה קודם. זה הוריד לי מינוס 32, רגע. מינוס 12, לא מינוס 32, לא מינוס 44, אפס, תזכור אפס. מינוס 500. אתה כותב במקס מינוס? אז עושה חשבון. כן, שכחתי. כי אתה צריך להזין ערך שלילי, אתה מבין את הבעיה? הזנתי.
מינוס 44 זה פתאום. אולי נגיע לזה, מי יודע? זה היה מוות של אברוס, אם זה היה לא את הכללה. לא, זה עדיין לא מוות של אברוס. לא, אברוס לא מת 44. בסדר, 50 הוא מת, 200. 50 הוא משהו, כן. נו, כמעט מוות של אברוס. רגע, שאלה, אנחנו צריכים טנקס? לא נראה לי, כאילו... לא, טנקס אני אוהב שיש. הבעיה שלי היא מה עוד? אתה יודע שאורלון דיבר קומן? שאצ'איה דיברה קומן? ושמתברר שהדרקונים האלה יכולים לדבר אליכם בתוך הראש. אני מדבר דרקוניק, אז לא בעיה שלי הדרקונים. הבעיה שלי היא פשוט לקומה הבאה, אני חושב מה יעזור לי. נכון, יש בקומה, השאלה היא אם שיר בקומה הבאה מדברת קומון. רגנר, יש את המשהו שמגן מרע וטוב, נכון? אתם צריכים להזכיר לכם משהו. לא, אני שואל, אני... לא, אוקיי, קודם כל, אני לא דורש, אני אומר שזה יכול לעזור לנו, כי אנחנו מתעסקים עם אינטיד. זה יכול להגן נגד דברים שלהם. תחשוב מה קורה אם יקחו על אבריל שליטה וישחררו אותה על אברוס. אין אברוס, אברוס נמחק בתור אחד. אברוס מצפית בתור אחד. הם נחשבים אבריישנס? מי? אינטיד. אין, אוקיי, אברוס ושיר שנפגשו איתם כבר יודעים שכן. אוקיי, אז יהיה להם disadvantage on attack rolls. זה לא רק זה הבעיה, הבעיה היא שזה חושבים דברים. The target also can't be charmed, frightened or possessed by them. בדיוק. שזה מה שמפתיע. תחשוב מה קורה אם עושים פוזס לאבריל. תחשוב איזה קטלני זה. אבל זה קונסנטריישן. נכון. שחר, אתה מעדיף את זה או להתעסק עם אבריל כועסת שנכנסת? אתה רוצה אבריל ברייג' תחתית לך מכות עם הפטיש שלה? תזרוק עליך פטיש גמדים? אני חושב שהיא יכולה לשבור לך קונסנטריישן עם כמות... אולי אתם הייתם משחקים קלריק וזהו, תגידו לי, אה? חצופים, You wanna play a wizard? זה יותר מצליח. תקשיב. שחר, אתה מבין? אברוס הקוסם, פותח את הספר שלו, איליטידים. רגנר, אתה מכיר את הנחש פרוטקשן גול איבל? אני חושב שהיא מצטרף אותו. אני לוקח את זה, תשכחו מגיידינג בולט. אוקיי. שור. נשכח מגיידינג בולט. תשכחו מזה, אין גיידינג בולט. אין יותר. אף אחד לא מקבל זאת. אני משתמש בגיידינג בולט. סבבה, השתמשת לו פעם אחת. אני זוכר פעמיים בערך. פעמיים, נכון. סליחה, אני טעיתי. פעמיים. טוב, יאללה, אז אני לוקח גם את זה. חכו רגע, אתם עושים לי בלגן בראש. אגב, סתם מעניין אותי, מישהו מכם מחזיק את השעון פתוח חוץ ממני? כן, אני מחזיק את הקלנדר פתוח. אוקיי. יש לי שעון בצד של המסך. לא, לא התכוונתי לשעון מחוץ, אני אסתכל עליו, אבל טוב שאתה מזכיר לי. אבל אני מתכוון לשעון של המשחק כדי שהיא נהיה עוד בסניחות של מהזמן. יש שים בקלנדר, עכשיו הוא גם זוכר איפה אתם נסיים אותו. אני אוהב איך שזה נראה עכשיו. אני מחכה ש... שני רגע, מה עשיתי? יצרתי סתם אנטרי בטעות. אופס. מה עשיתי? אני יצרתי בטעות אנטרי. דליט. דליט. נוטס, כאילו. כן, תרגיש חופשי גם להשתמש בזה בשביל נוטס. טוב, אז אנחנו רוצים שתקפיץ שלוש שעות קדימה. שבמהלכם אברוס, אבריל וכנראה רגנר ילמדו על דברים, ושיר תלך לברר אם אפשר לקנות יהלומים או הפקת יהלומים. ותלך לאכול ותלך לאכול. אני מניח שאפשר גם לקרוא וללמוד בחדר אוכל. אז רגע, כולם הולכים ללמוד בחדר אוכל? לא, אברוסיל משאר בחדר, אני לא רוצה. אוקיי, סבבה, אז שיר תביא להם אוכל. אוקיי, אז אני רוצה שקודם רק נרגע לגלגל לשלוש פעמים. מעולה, בוא נעשה את זה. רגע, אני רוצה לוודא משהו. רגע, Enhance Ability יכול לעזור לי עם הדבר הזה, אני מניח, לא? כי זה עומד לשעה. כן, זה לשעה. אבל זה די לשרוף אחד את הגלגול. זה לחש לכל גלגול. כן. כן, טוב, פאק איט, אני אעשה את זה ככה ונקבל לטוב. נורת, היה לך את הקסם הזה, איך קוראים לו? זה שהדעת ממש אוהבת. Skill Empowerment? Foresight. Skill Empowerment הוא גם נפלא. Skill Empowerment זה ממש טוב. פורסייט ועם סקיל אמפאורמנט זה מדהים. אני אוהב פורסייט, אבל אני פוחד מהרגע שבו איזה ג'ן זד יבוא לשחק ויגיד לך, מה אמרת? פורטנייט? רגע, שחר, אין לך את סקיל אמפאורמנט ברמה הזו כבר?
רגע, אני רושם את זה, הבדיחה שאירן מפחד. אז זה שמביא לך אקספרטיז לזריקה. זה מחזיק שעה, וזה גם ריכוז. אני לא יודע מה סקילים פה. זה לא, יש, צריך לשאול את... לא, אברוס אמר שהוא עדיין לא כתב אותו בספר. אירן, יש לי היום שלוש? כי שעה מתוך היום הולכת ל... זה אתמול או היום? או שניהם? זה היום, לא, זה היום כי הכנתי את זה להיום. אוקיי, אז נגיד שזה התחלק כמו שצריך, תגלגל אותם אחת. אוקיי, אז קמן, ביג מני, נו ומיס ומיס. אוקיי, אני שחר, אתה רואה את זה דיבור או את הדיבור עם הקוביות שלך שתגלגל יותר מ-10? אני... כן, זהו. זה לא ילך. בדרך כלל נגיד יותר מ-10. זה שאני אסיים את הזה שלי. כן. טוב, בסדר. זה תחרות, מה יקרה קודם? זה ברור מה יקרה קודם, אין פה באמת תחרות. אתם פשוט שומעים את רגנר ממשיך להתעסק עם הדברים האלה כמו ילד שמשחק בבובות ופשוט אומר שני צעדים קדימה, צעד אחד קדימה, שניים לאחור. אני מכיר את הריקוד הזה, ואברוס כזה עושה כזה טה נה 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 נה. לא, אני חושב שאולי רבי שרקדר עושה את זה ככה, ולחזיק את הדבר הזה בעיה שזה כזה זה לכאן, זה לכאן, תחזיק את זה פה, ואז אם אני יכול, ואז כזה סנאפ, וזה נסגר לו אצבעות. וכשהוא מדבר על השיר, אז זה כזה אברוס קורא בספר ועושה את הריקודים שלו, כי הוא דנסינג וויזארד, אז זה מוזר לו ללמוד. אחרי שלוש שעות האלה, רגדר פשוט אדום מהפנים מכעס, כאילו אני חייב לא יכול להוציא את זה בראש שלי. הוא עכשיו בצבע של הזקן שלו. אני לא חייב להוציא את זה בראש שלי. Dancing Wizard, Dancing Wizard. אתם רואים כזה את שיר פותחת את הדלת עם כזה, עם חתיכת בשר אדום ברוטב עגבניות. שנייה, שיר הולכת לחדר אוכל. אחרי כמה, אולי כמה תאיות בדרך, היא באמת מגיעה לחדר שנראה כאילו הוא צומת בין כמה כניסות בו זמנית, כולל אפילו אחת שעולה, יורדת למטה. ולא צריכה עולה למעלה ויש שם פשוט שולחנות גבי שולחנות בכל מקום פתוח חוץ מהשני מעברים ויש שם חצי מלאים בגיטיאנקי שכולם מסתכלים עלייך במבט של אנחנו סובלים שאת פה, זאת אומרת אנחנו סובלים אותך שאת פה, אבל חלקם מתעסקים באוכל שלהם וחלקם קצת כזה נותנים לך מבטים. אם ממש לא אוהבים אותנו הם יכולים לדבר עם החבר'ה למעלה. רגע, שרנו שם חבר'ה למעלה, לא, שרנו אחד. וכששיר בא כזה כנראה כשהם לא מבינים את כלום, אז סליחה, איפה האוכל? אז זה אפשר לקחת, כן, סליחה, אני מיד זאת לכם לדרך. אז על השולחנות יש דברים שנראים לך מוכרים, זאת אומרת פירות, ירקות, את מסוגלת להבין את הקונספט הזה של זה פרי, זה ירק, זה כנראה איזשהו בשר כלשהו, אבל הכל בצבעים הלא נכונים, בצורות לא נכונות, במרקם לא נכון, כל מיני דברים ממש ממש מוזרים שיש שם. נפלא. טוב, השיר יושבת, אוכלת, תואמת מכל דבר, היא מעלה לעצמה צלחת. שם מנטל נוטס על השאלות, על הטעמים ומה כדאי מה לא. מנסה למצוא את אורלונג, לשאול אותו על לקנות יהלומים. כשאת כנראה הדרך הכי פשוטה שיש לך לדבר על כזה, אורלון? אורלון? אפילו עושה מיינר אומר, אורלון? מכוונים אותך ואת מוצאת אותו בחדר הישן של אלצ'איה. הוא גם, הוא מצא לעצמו איזשהו כיסא. והוא יושב מול השולחן שלה ומסתכל על המסמכים שיש שם. הוא סידר קצת הבלאגן שעשיתם, הדרקון לא נמצא פה. לא עשיתם שום נזק לחדר אם אני לא טועה. הוא החזיר את השולחן על הטראפ דור והוא קורא אבל תראה שהוא שם תוסכל. הכל בסדר? שנייה, יואל צורח בצ'אט. אז הוא אומר, כן, זאת אומרת, אלו אמורים להיות הדוחות
מהמוצב שלנו ממש מתחת, אבל אני חושב שחסרים לי פה כמה ימים. אני יכולה לעבוד על למצוא, אולי לעזור לך לחפש, אחרי הכל אנחנו היינו פה בקרב, יכול להיות שכמה נדחף עם הגופה שלה. אז תגיד לי, אנחנו צריכים יהלומים, אתה יכול לעזור לי להשיג קצת, לקנות מכם אולי? אני יכול לבדוק אם יש לנו כרגע, אם לא אני יכול לבקש מהספינה הבאה שתעבור פה, אבל זה לא לוקח, זה לא לוקח הזמן. אין לאף אחד מהדרקונים פה כמה יהלומים שאפשר להחליף בזהב איתם? אני יכול לשאול. יופי, אתה תשאל, תסגור לי, אני רוצה מינימום בשווי של 500 מטבעות זהב, היא כזה עושה כזה מיינר אילוז'ן של היהלומים שהיו להם, דברים בערך בסגנון הזה, בסגנון הזה, אתה מבין על מה אני מדברת? אני הולכת לחפש לך את המסמכים, ניפגש פה עוד שעה, שעתיים. אוקיי, אז אני רוצה ששיר תגלגל פרסוויז'ן. פרסוויז'ן, סבבה. טיפיקי כל הזמן. ליואל יש יכולת מיוחדת, יואל יודע איך לצעוק בצ'אט. חשבתי שאתם מכירים כבר את יואל, מספיק טוב. כן, האם זה נחשב כישלון? לא. לא. אוקיי. אז מה שאני אעשה, זה שהוא יגלגל פרסוויז'ן. אבל... בהצלחה לא מול הדרקונים. אבל הוא יוסיף על זה D6. אני רואה 6 שגלגלת לצ'אט, אני מקווה שזה ה-D6. כן, זה ה-D6. אוקיי, לא סופי. אני הולכת לקחת מהבור את המסמכים שגנבנו לו שעבור. כן, אז הוא אומר לך, הוא אומר לך, כן, אני אלך, אני פשוט מניח את הדברים על השולחן וכאן, אני אלך לבדוק עם סוציקים, אם מוכנים לוותר על קצת. היא תיקח גם קצת, היא תבקש מהאוורוס להשאיל ממנו את הבג אוף הולדינג כדי לקחת קצת מטבעות זהב. יופי, אז היא לוקחת את זה ואת המסמכים, ופשוט מביאה לכל האחרים במשך שעה שעתיים אוכל לאכול מארוחת בוקר את מה שהיא מצאה טעים וטוב, אם היא ראתה אותם אוכלים לפני. כן, זה לא ש... זה לא שהדבר, משהו פה, זאת אומרת, שום דבר פה לא מריח רע או רקוב, או מקולקל, או משהו כזה. פשוט יש להם ריחות מוזרים. זאת אומרת, יש משהו שנראה כמו אספרגוס, אבל הוא כזה מסולסל כזה, ובצבע סגול כהה. דברים כאלו. אני בונה על העובדה ששירן נמצאת עם כולם מספיק זמן כדי ללמוד מה בערך הם אוהבים לאכול. כן, אבל את לא יודעת מה הטעם של הדברים האלה. אמרתי, היא בודקת כל דבר כשהלכת לאכול בבוקר לפני שהלכת לאורון. כן, אז יש כל מיני בשרים, בשרים מיובשים, דברים מוחמצים, כל מיני ירקות עם טעמים יחסית פשוטים. כן. אפריל, אל תדאגי, למרות שזה ירוק ורח, זה ממש טעים. אברוס, זה בסדר שזה שחור. זה אמור להיות ככה, ורגנר, אל תדאג שזה כתום אדמדם. למרות שזה לא הצבע נכון. שאתה עשית את הקסם שמשנה את הטעם של זה. אבל בחרתי את הטעם שאת אוהבת, מה זאת אומרת? כן, היא נותנת לרגנר משהו שנראה כמו כרובית, לא כרובית, כן כרובית, רק זה בצבע כתום אדום כזה, שקצת, שאם הייתם פשוט מניחים את זה ככה מרחוק, זה נראה כמו פיצוץ גרעיני. אוקיי, הוא ייקח את הדבר הזה, הוא ירחח את זה, הוא ינסה לצאת בזה איזשהו ביס. זה קצת קמחי, אבל לא נורא. הוא פשוט אוכל בעצב. אני מקווה שהצלחתי לסדר לנו קנייה של יהלומים. הוא הלך לנסות לשכנע דרקונים. זה טוב, כי אני עכשיו, יש לי רק שני יהלומים של 100, אפילו לא של 300, אפילו לא מספיק לרוויביפיי. אמרתי לו מינימום 500 אנחנו מחפשים. אבל היי, יש לי את הגליף הזה, ואני בעצם מראה לכם פתק מקופל, זה רוויביפיי מוכן. אהבתי את הייצור החדש. תדביק את זה ל... הייצור החדש מאוד יפה. כן, צריך לזה ממש בזהירות, כי אם אתה גורם לזה נזק. מישהו רוצה לעשות משהו בשעה? אולי כדי שמישהו אחר יעשה את זה. מישהו רוצה לעשות משהו בשעה וחצי הקרובות עד ששיר חוזרת אליו לראות מה קורה?
נשאיר לך מה, שעה וחצי? לא, נשאיר לך קל איתכם פה איזה שעה וחצי אחרי שאמרו לנו נפגוש אותך עוד שעה, שעתיים. אני אנסה את מזלי עוד פעם אחת עם הדבורה הזאת. לא, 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 זה מה שקרה במהלך הזמן שאתם למדתם. כן. לא, לא. למה? שיר עליך? אוקיי, כן, זה שלוש שעות. אתה אומר שלאכול ולעשות לא נכון? זה שלוש שעות, זה כלול, כן. בדיוק. אז היא חוזרת אליו אחרי שעה וחצי לראות. כן, אז הוא... את רואה אותו כזה, הוא יושב על המיטה בחדר וכזה מסתכל מתחתיה, וכשאת נכנסת הוא פשוט עוזב את זה, והוא יגיד... מצאנו, מצאתי כמה דברים בשריון שבאופן מופתיע הופיע לנו בחפצים, אחרי שחיסלנו אותה, והיא פשוט מוציאה לו את כל המסמכים שהם לקחו פשוט מהבג אוף הולדינג, כך. אז הוא לוקח את המסמכים כזה, וקצת מבט מבולבל, מתחיל לעבור עליהם, או, זה מה שהיה חסר. יהלומי, מצאת? דיברתי עם... יש לי זהב. כן, דיברתי עם בלטורזק, הוא אוהב את היהלומים שלו, אבל הוא מוכן להיפרד מאחד תמורת 700-750 פז, משהו כזה, זה מה שאמר. וזה השווי בערך, נכון? הוא מוכר לנו ביקר יותר מהערך של היהלום. זהו, ש... אוקיי, אני פשוט אגיד את זה. לא נראה לך שהוא מנסה לעשות עסקה עלייך, אבל בבירור הוא לא עשה מספיק רושם על הדרקונים והם קצת עושקים אתכם ביחד. כמה היהלום הזה בערך שווה? זה יהיה שווה 500 פז. טוב, אנחנו צריכים את זה לעכשיו. כן. זו הבעיה. בסדר, אוקיי, תראה לי אותו. זה הגיוני, יש להם מונופול. בוא תוביל אותי אליו, מקסימום אני אדבר איתו. זהו, הוא לא מוכן להיפרד מהיהלום כשרואים את הכסף. זה פה, זה בסדר, שכזה מתחילה להוציא 10 מטבעות קשורים, ועוד 10 מטבעות קשורים, ועוד... אז אין לי כוח להוציא את הכל עכשיו, בוא נלך אליו ואני אביא לו את זה. אוקיי, אז אני צריך להזיז את שיר. לכאן. ערן, זה לא באמת כזה... זה לא משנה באמת. זה לא באמת כזה חשוב, ערן. כן, אני יודע, אבל אני רוצה שתראה את זה. כן, הוא מוביל אותך דרך כמה מסדרונות, עד שאת רואה... אתם עוברים ליד הרמת זהב שראיתם מהכניסה, הוא פשוט ממשיך לעבור לאדם מתעלם שבכלל קיימת. יש שם גם שני פסלים גדולים מזהב, של דרקונים עצומים שקצת קשה לזהות, ואת רואה פה גם את הדרקונית של אלצ'איה כזה ממורמרת יושבת פה בצד, ועכשיו הוא מביא אותך לפשוט ערימת אוצר עצומה, לא רק זהב ומטבעות שונים אלא גם כל מיני אבני חן תקועות פה ושם, אפילו את רואה כמה חפצים וצבצים מכאן, וכשאתם מתקרבים אז הוא עוצר מרחק יחסית בטוח מהרמה, והוא צועק בלזו טרנק, היא פה, וחלק מהרמה פשוט מתחיל להתרומם קצת, ואז את רואה שהזהב מתרומם ואז נשפח, ואת רואה דרקון קטן אבל עדיין די מאיים, פשוט ככה מרים את הראש וקצת את הכתפיים שלו החוצה, והוא... אני רוצה לגלגל את זה, אני מקווה שהוא גלגל לי את זה בסוד, אמור לגלגל את זה בסוד, אבל... מקסימום לא נסתכל על הצ'אט. נעשה זה ליתר ביטחון. הוא משדר לך לתוך הראש, איפה הכסף שלי? וזה... הבאתי זהב, לא כסף. אם אתה רוצה כסף אז לא, אז אני צריך להסתכל על היהלום ולא לעשות עסקה חדשה. לא, כן, זהב, נו, תראה למה אני מתכוון. לא, אתה אמרת כסף, תראה לי את היהלום. אל תבלבלי אותי. אתה רוצה כסף או זהב? אני רוצה שתשלמי לי על היהלום שלי. כסף או זהב, מה אתה רוצה? הוא ככה דוחף את הראש שלו לתוך הרמת זהב לכיוון כלשהו, והוא דובר... לא, היא לא יודעת דרקונית. אז הוא ככה ממלמל כמה דברים לתוך הרמה וגובר... כן, 700 מטבעות זהב, זה מה שאמרנו.
700 למה? תראה לי את היעלום. קודם תראה לי את הכסף. דב, מה שאמרת? זה באמת נראה לך שהוא מנסה להיות מאיים ומפחיד, אבל זה לא כך הולך לו. אתה מנסה לעבוד עליי? לא, מה פתאום? יש לי פה היעלומים, יש לי פה היעלומים וג'טים ואגטה ועוד כל מיני דברים כאלה, מה שאתם לא אוהבים ואנחנו אוהבים. ויעלומים בשווי שאני רוצה, כן? כן. שהם שווים 700 מטבעות זהב. כן, כמובן. ואם אני אביא לפה גמד ויסתכל, הוא יגיד לי שזה 700 מטבעות זהב. מה הקשר לגמד עכשיו? הם טובים ביעלומים. הוא כזה, אתה רואה שהוא מסתכל רגע הצידה וחושב על זה? כן? זה מה שהם עושים כל היום, הולכים למכרה ומוציאים יהלומים ומתכות וכל מיני כאלה שתקרים. איך הולך השיר הזה? איך הולך השיר הזה של הגמדים? דיגי הול? אתה רואה? היא כזה תופחת על השריון שלה, זה אדמנטייט. תמיד אפשר לסמוך על גמדים שימצאו את דברים כאלה. את זה אי אפשר לקנות ממני, אבל... אני רוצה! אם אתה הלכת היהלום, תני לי את השריון? אי אפשר לקבל את השוויון שלי. והוא ככה, הוא ככה, אתה רואה אותו חופר קצת ברמת זהב, ואז חופר קצת לכאן, ואז ככה שולף משהו, אבל לא בדיוק מראים אומרי לך, וזה ככה חופר עוד קצת, ואחרי דקה ארוכה הוא מראה לך את התפרים, את היד הקדמית שלו, עם התפרים, יש שם שלושה יהלומים, ונראה לך גודל מספק. זה תמורת השוויון. אז ככה, מה אם אני אהרוג אותך ואז אקח את השריון שלך ואז את רואה את אורלון כזה לפניו? זה לא מומלץ, כי אני כבר הרגתי דברים הרבה יותר גדולים ממך. גלגל אינטימידיישן. אז ככה מסתכל עלייך ו... למרות שהוא דרקון קריסטל, נראה לך שהוא קצת מחוויר, ואז כזה... הוא פשוט ככה, הוא משליך את היד שלו מעבר לכתף, אבל הוא עדיין חוזר ככה ומחזיק יהלום אחד. אוקיי, אז 700 פיסות זהב, זה מה שאמרנו. זה נראה מתאים ל-700 פיסות זהב? לא, זה נראה לך משהו ששווה 500. לא, אני אתן לך על זה 500. 650. 500. 625. 500? אתה יודע מה? 550, וזהו. 575. לא, אמרתי 550, אני אביא לך 50 יותר, זה 10% יותר. אבל זה שווה... היא מוציאה דף מחשב... כן, זה 10% יותר. אני מוכר לך יהלום ששווה הרבה יותר מזה. זה לא שווה הרבה יותר מזה. הוא ככה, הוא ככה מביא את זה לעין שלו ומסתכל על זה דרכך. אני חושב שכן. 575, הצעה האחרונה. 575. בסדר, אבל רק כי אתה חמוד. היא מוציאה והיא כזה מוציאה. אתה רואה שהוא כזה עושה כזה ומנסה להסתיר קצת את העובדה שהוא נורא מרוצה מעצמו? אני יודעת שאתה לוקח ממני 75 מטבעות זהב יותר. זה לא נכון, זה שקרים גסים. לא, אם אתה יודע, אתה רוצה את האקסטרה 75 מטבעות זהב? כן. אז תודה באמת. אז תודה באמת שאתה מוציא ממני יותר. בסדר, אני דרקון, יהיה זהב. בסדר, אז קיבלת 675. יש. ציפיתי שתהיה יותר מפחיד, אתה יודע? אני מפחיד מאוד, ו... צורים לא, עוד... לא, עוד... היא מפחידה, והיא מצביעה על הדרקונית שהייתה עם הבוס. עוד, עוד, עוד ראש כזה יוצא מהרמת זהב ומסתכל ככה לכיוון בלזוטרק. לא, אתה לא. אבל כזה... נניח אותו על הזהב. בונה, יש להם שם מחירים דרקוניים? שיר כזה מצביעה על הדרקונית של הבוס, היא אומרת, היא מפחידה, אתה לא. היא הדרקונית שמאחוריכם כזה מסתכלת לכיוונכם ועושה מין כזה אבל מהנחירה שלה יוצא פשוט פלאש של אור מאוד בהיר ונגמר. טוב, תודה, היה תענוג לעסוק איתך עסקים, אולי בעתיד נוכל לעשות איתך עוד, אולי אם יהיו פה גמדים שירצו למכור לך אדמנטייטים ימכרו לך, אבל בינתיים ביי. זהו, זה עושה לך מין כזה כדי שתפסית היהלום ומסתכל לך טוב טוב שאת שפכת את כל המטבעות לתוך ההורד שלו. היא מוציאה את זה ממש בארוזות ב-10-10 ואת החמש היא חותכת לשתיים, שמה לו חמש, מכניסה את החמש חזרה. סיימנו. כן, אז... ואז היא פונה לאורלון. כן, אורלון, בית חיים... למה אתה לא מתמקח?
זה לא העניין שלי, אני מדען, אני מפקד שטח, אני לא סוחר. טוב, אנחנו צריכים שתביא לנו דרך להזדהות מול שיר למטה שתדריך אותנו כמו שאנחנו, תסביר לנו על האזור שם ו... לשיר. כן, לשיר שם, למטה. כן, אתם רוצים לחפש את... את המסלול ירידה למטה, את הסכנות לאזור ובשערים. ויה וקלאור. כן, ואנחנו רוצים שהם יסבירו לנו על השערים של הדסטר, על הסכנות באזור ועל הדרך לקומה מתחת. מה הוא יכול לתת לכם כדי ש... מפה תלת מימדית עם מודולים. הוא יגיד לכם... אני מספק עם משהו שתיקחו, שכנע אותם, תגידו להם שהסתירה נתור נתנה לכם לחיות. נראה, תכתוב את זה, יעשה טוב. אני לא הולך להצליח לכתוב את השם. בקוי שאני אצלח לכתוב את זה, כן. כן, למען האמת, כשחיפשתי את הדרקונית, אז בדין דיוויון יש כמה... יש כמה איותים שונים. שזה קצת מעצבן, ואנחנו נשתמש באיתויות הזה. בסדר, תודה לך. טוב, אני חושבת שאנחנו עוד מעט נהיה מוכנים לצאת, אנחנו הולכים להתארגן. אוקיי, הוא ילך ויסקוק דלת חרב. אל תשכח, אורלום, שאנחנו מדי פעם נעבור פה בקומה הזו, אז שלא סתם יתקפו אותנו, אין לנו סיבה לחסל מכם עוד. אני מעדיף... לא בתוך האסטרואיד, כמובן. זהו, הוא אומר לכם, כשאתם הולכים, אני עדיין מעדיף שתחזירו לי את המפתח, ויהיו אנשים שלנו, יהיו גיסים שלנו למטה גם, כדי לשמור על השער ועל הכניסה הזאת. אני מניח שהם כבר יכירו אתכם, כמעט כולם כבר ראו אתכם. נפלא. סגרנו את הבעיות האלה. טוב, אז שיר חוזרת אליכם לסיים, להתחיל לארגן את הדברים. מביאה לרגנר את היהלום של ה-500 מטבעות זהב. טוב, אתם מוכנים? סיימתם לקרוא? כנרד? כן, בואו נלך מכאן. כן, בואו נוף. הצלחתי לגרום לדרקון לחשוש ממני. אבל גם שאר הדרקונים אמרו שהוא פשוט שהוא לא מפחיד, אז זה בסדר. זה היה כנראה הדרקון שהיה קל מולו. כל הכבוד. מתחילים מדרקון קטן ועוברים לדרקון גדול. את בדרך הנכונה שיר. אני חושב ש... או זה נכון. טוב, אנחנו פשוט יורדים לקומה למטה. כן. אז אני רק אניח אתכם בסוף, כי זה גם טלפורטר. נית. בדרך רגנר פשוט מדליק את המקטרת שלו שם ומעשן באופן עצבני, אז הוא נראה כמו קטר קצת. מה קרה רגנר? מה מקום? לא לעזור לך. הכל בסדר, זה הדבורה המטופשת הזאת שהיא... שם יותר מדי חלקים קטנים, אבל בסוף אני אבין את זה. זה לא בנייה גמדית, הם לא... תקשיב, אולי כשנעלה לעיר, כשנחזיר את קווי לשם, אפשר למצוא מישהו שאתה יכול למצוא איזה מכונאי לדבר איתו. לא, אני אשתדר, אני אצליח לעשות את זה. אני רק צריך קצת זמן, זה הכל. כנראה שהסיבה של רגנר זה בעייתי, זה כי זה אולי נראה כמו צירה או דבורה, וחלק מהעיצובים נראים לך מוכרים, אבל זה נראה כאילו מוח מוזר בנה איזה. אני לא יודע, אני... זה משהו שאני צריך לעשות לבד, אני צריך להבין איך את הבנייה של זה, זה לא משהו שמישהו יכול לעשות בשבילי. אבל... אתה יכול קצת לדבר עם סם, נכון? זה סם היה. אחרי הכל סוג של יצור כזה, רק שהוא מבנה ולא צירה. אולי הוא יכול לעזור לך, כן. אם יש מישהו שיכול לעזור לך, זה כנראה הוא.
כן, אולי מתישהו אם נעבור שם אני אדבר איתו, אולי נוכל לחשוב על זה ביחד, אולי הוא יכול לעזור לי עם זה קצת, נראה. טוב, אבל אנחנו לא בדרך לשם כרגע, אז בואו נתמקד במשימה לפנינו. כן, אל תשכחו, לסיר ו... לאבנקלר, נאמר להם שהסטיריין נופור... אוי מה! הסטירנפור? הסטירנפור נתנה לנו לחיות, אם מישהו מכם רואה אותם ראשונים. שור. אני רואה את כולנו מגמגמים כזה, האסטי. שוב כזה על היד. אסטי, אסטי. היא נתנה לי לחיות. כזה מה? חכו רגע. אמרוס, אתה יודע להגות מילים מסובכות, איפה אתה? אחר כך זה רציתי דרקונית. יש לזה משמעות בדרקונית? בוא נגיד שאם יש, אז אני לא יודע. יש לזה משמעות כלשהי בדרקונית. אתה יכול להמציא עכשיו משמעות בדרקונית. אף אחד מאיתנו לא ידע. אני ידע. כן, פשוט יש פה כמה שמות והם די מוזרים, אז אני פתחתי לא יתרוח. אתה מעביר אותנו לטלפורט, אתה מוריד לי פוסט שניכנס לטלפורט. אני החלטתי שאני הולך לקחת את הדברים יותר באיזי, לתת לכם יותר זמן לעשות מה שאתם רוצים, אז אני מחכה שאתם תגידו לי בסצנה הבאה או סיימנו או משהו כזה. אנחנו סיימנו, סצנה הבאה. אז אתם מתחילים לרדת לקומה מתחת. אתם יודעים שזאת קומה 17. שוב המנהרה... המנהרה יורדת למטה בקצב תלול אבל יחסית סביר, והעורקי כבישים בקירות מתחילים להיות דלילים דלילים יותר עד שהם מתחילים להיעלם, ותוך כדי אתם שומעים איזשהו רעש רקע מוזר שמתחיל להתגבר, מין ברבלינג כזה ביאבוע שמתגבר ומתגבר ככל שאתם יורדים יותר למטה. עכשיו אני כן אגיד שבזמן שאנחנו הולכים כרגנר עצבני הוא פשוט הולך, הוא משמיע יותר רעש מהרגיל עם, עם השריון כזה קלנק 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 קלנק. הוא גם עצבן כרגע. אתה גם צעיר יחסית, לא? אני כמה יש לי, יש לי ניסיון. אני אבדוק רק שהוא לבדה, אני די בטוח שאני יודע את זה. אני חושב שזה שברגנר יודע. לא, כי אצל גמדים זה פשוט אחרת. אני מקווה שהוא יודע בן כמה. אני מאוד מאוד חשוב שרגנר יודע בן כמה. הוא שכח בן כמה הוא. שור, הוא בן 30 בשנים של גמדים, אז אני מניח שזה... 100 ומשהו. 100 ומשהו. אוקיי, אתה גם הצעיר. 130. אתה מה ראית? כלום. ילדון. אברוס, אני... יש לך עוד הרבה זמן לחקור את הדברים האלה. קח את הזמן. אברוס, אני יודע שאתה מתכוון בטוב, אני מעריך את הכנות, אבל זה לא הזמן עכשיו. אני היחידה שצריכה למהר. אתם לא. זה נכון. למרות שגם את אמורה לחיות... אני רק אגיד שזה מצחיק שאתה אומר לגמד לא למהר. בעזרעאל, הדברים האלה יושבים ביער במשך עשרות שנים ולא עושים כלום. לא, המהירות שלי זה 25, כן? אתם יותר מהירים ממני. אחרת. זה לא אשמתנו שהגמדה האחרת פה היא על אדרנלין. פה גם עדיין אדרנלין. כן, היא על סטרואידים, כן. הייתם מקריא לפני רגע על אסטרואיד. פירן, תראה לאן נפלת. אני מתבייש, אני מתבייש בעצמי. You should. הכל נהיה שחור. הבדיחות העיקרי. אני לא יודע איפה אנחנו. What the fuck, למה הכל שחור לבן? כן, פה. הכל שחור. למה הדמויות האלו לא זזות? למה אני לא יכול לעשות זום אאוט? למה אתה לא יכול לעשות זום אאוט? אני לא יודע.
אני יכול. אני יכול לעשות זום אאוט, אני פשוט לא מבין למה אני בשחור. כן, כולנו בשחור לבן מוזר כזה. אני שחור מוחלט, לא שחור לבן. אבל יש לנו ראיית לילה. כן, זה ראיית לילה זה ללא צבעים. שחור לבן. אתה צריך להיות דביל בשביל לראות בצבעים. עכשיו אני רואה דברים, אוקיי, זה שונה. No, you need to be a devil. כן, אני מניח ש... הדיסיבבל מייד שזה קביל לא רואה, נכון? כן. שים על... אז שים עליו את האפקט של לייט כשמטילה לו את זה על כובע או משהו. אוקיי, משום מה, הם לא מצליחים לזוז. מטילה לו על הכובע לייט פשוט. אם אני כבר רואה לו את הטוקן, אני גם אשים עליו לייט. תזכרו, התוכנית שלנו זה להשאיר אותם רחוק. אתם נשים לא להתקרב. זה בקונבינט אפקט, אתה זוכר, אבל אתה לא צריך לשים לו לטוקן. נכון, אתה חכם אתה. ערן, מיינד פליירס, האם הם מהמישור הזה? גרגל אינטליג'נס. זה לא רליג'ן? לא. אוקיי. אני מניח שלאברוס ולשירקים פגשו אחד לפני בקומה 2 או 3, אני לא זוכר, יש DC נמוך יותר? שזה גם חל על רגנר? לא. לא, אוקיי. כן. אתם יכולים לקשר את זה גם ממה שאתם כבר יודעים, מה שהגית אמרו לכם. הם בדרך כלל יצורים ש... אתם לא בטוחים אם הם בעצמם מהפארלם, או שהם מושפעים מהפארלם, והם חיים באסטרל ספייס? אבל they are some weird little critters. טוב, יהיה צריך להטיל על אחד בנישמנט ולגלות לבד. טוב, חברים, ימין, יש פה פיצול, ימין או שמאל? רגע, כן. אני תקוע. אתם יורדים, יש פה קלו. כן, אתם יורדים במערה, הם עדיין לא זזים, אני לא מבין את הקטע. למה הגיים פאוז? כי אני החלטתי ש... אני רוצה פחות להתעסק עם להסתובב just for the sake of it. אז אני אזיז אתכם לאן שרלוונטי והחבר'ה האלה מעצבנים אותי. מה זאת אומרת אבל... אביר אותם, ריין, אותם תגרור אלינו רק שזה רלוונטי, תשאיר אותם בכניסה, עזוב אותך. כן, אוקיי. ריין, אבל אנחנו רוצים לקבוע את המיקורים, כמה כל אחד, אתה יודע. פיין, פיין, אתם רוצים להתפצל? אתם רוצים להתפצל ולכת לאיבוד? אין בעיה. ולעשות טריגרינג, לעשות טריגרינג לדברים שאתם לא רוצים שיקרו, אין בעיה. אוקיי, אז דברים רעים. דבר ראשון, כשאתם נכנס, כשאתם יורדים למטה, שנייה, זה קצת חזק לי מדי מה שהולך פה. הספקתי בכלל לזוז. כן. כמו שאמרתי, עורקי כבישים מדלדלים, והמנהרה הזאת נראית יותר מערה טבעית, זאת אומרת, משהו חפר אותה. הרצפה לא ישרה, התקרות לא ישרות, והמרחב תנועה שלכם נע בין 10-15 פיט בגובה. אבל לפחות יש לנו מרחב תנועה. למה לרגנר חסרים חיים? למה לרגנר חסרים חיים? שאלה טובה, אני עשיתי לונג רסט. אני אעשה עוד פעם. אתה בטוח שעשית לונג רסט? כן. הנה, טוב, בוא נעשה עוד פעם. אוקיי, הנה. הוא רק צריך להוריד שני לחשים רמה 3 על הרביבי-פיי וגליף בורדינג, אל תשכח. כן, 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 אני אעשה את זה עכשיו. אני אעשה את זה שוב. איזה כיף זה להתחיל את היום, פחות לחשים. זה רביבי-פיי. וגליף בורדינג. אבל מה לעשות? אחרי זה ההפך, אני מתחיל את היותר לחשים. אל תענה לי. טוב חבר'ה, איפה אנחנו? אנחנו החלטנו ללכת, להיצמד לשמאל הפעם, מסתבר. שם ראיתי את אברי מתחיל ללכת, אז... כן, אברי פשוט טסה ימינה. כן, יש פה כמה מערות מתפצלות. מה זה היה? זה נזק של גליף אוף וורדינג, הוא פשוט מגלגל את כל הנזק ביחד. במקום לחלק את זה לסוגים. אוו גאד. אוקיי, שנמשיך פה אז צפונה? רגע, תן לקלו דקסטריטי סייב, אחרת זה ייתקע. הוא מת, לא. כי רגנר סימן את קלו בתור מטרה. שוב. עשית גליף אוף וורדינג על קלו. מסכן קלו. אופס.
לא, זה לא היה בשבילך, מה אתה עושה? טוב, יאללה, אז בואי נתקדם פה. שמאלה או שמאלה? נראה ששוב רגנר הולך לטייל לבד. אני אוהב שכולנו עומדים פה בכניסה, מחכים לכולם. Let's go. זה מאוד קשה לנווט פה. עם הקירות. אופה, הצלחתי. איזה לחצן אמרת זה? Default ל... Shift ל- Automatic Navigation? לא. אתה אמור להחזיק P ועושה Automatic Navigation. P. כן. אוקיי. נחכה שידביקו את שיר, ואז נתקדם עוד 20 פיט. אני חושב, תבדוק את הקונטרול שלך. אני מקווה. זה צריך לתוך את הדרג רולר. אני אחרי זה אבדוק. לי אין, אז אני אסמן זה כפי. יכול להיות שזה פשוט לא מכוון אצלכם. קונפיק סטינג. אני לא מצליח להביא את קלו, אז אני... דרג רולר? ונניח שקלו מאחוריי. כן, אתה יותר חדרג דרולר ואז אני כזה גורר אותו והוא עושה פאסיינג לבד, ייי! אני לא מוצא פה בהגדרות. בקוסטומייז קונטרולס תחת הדרג רולר, זה הכי למטה. לא, אני בדרג דרולר אין לי קוסטומייז קונטרול. לא, לא בסטינגס, זה מחוץ לסטינגס. כן, זה מתסכל, אני יודע. אבל מתחת לסטינגס יש קוסטומייז קונטרולס. קונפיגר קונטרולס, אתה מתכוון. אוקיי, כן. דרך אגב, כל מי שרוצה לבחון מה הדברים שפתוחים לו לעשות ושיש להם כפתורים, שיפתח את זה וכוון מה שבא לו למה שבא לו. איך עושים את זה? זה תחת, זה בטאב של הסטינג, זה נקרא Configure Controls. מה זה Configure Controls? זה מה שאפשר לכם להגדיר לכם מה כל כפתור עושה ולשנות את זה מהדיפולט. אוקיי, ואז אם אני עושה לפה... היה משהו ששחר עשה שעזר לו. כן, זה שאתה מסמן את הטוקן ואז הוא מפריד לך את הדברים לאקשן, בונוס אקשן, ריאקשנס וכאלה. כן, זה בהגדרות. גם בקונפיג סטינגס הרגיל, יש לכם, אתם יכולים לפתוח את המודיו סטינגס ואז יש כמה דברים שאתם יכולים לכוון לעצמכם, לא הכל, אבל זה באמת הדברים שאתם יכולים לבחון לרצונכם כשלפני שאתם מתחילים או אחרי שאתם מסיימים. אוקיי, הגעתם לחדר 2. אני מחכה פה כדי שתוכלו להדביק את שיר, כי אני רואה את החדר נפתח כדי שרן יעצור את המשחק. בחדר 2 יש בעיקר מערה, אני אומר, יש בעיקר מערה גדולה ואתם רואים שאתם מרגישים שהלחות פה עלתה גם קצת יותר קר כאן, ולמרות המערה בגובה 30 פיט יש נטיפים שפשוט נוטפים מים כמו טפטוף קל, וגם מים זורמים במורד הקירות. אני לא רוצה את זה, איפה זה? לך לסטינגס הכי ימינה, ואז קונפיגר סטינגס, ואז מודיול סטינגס, ואז לך למשהו עם ההאב או האד, אני אגיד לך. טוקן אקשן HUD, תגלול למטה, תמצא את זה, טוקן אקשן HUD. אתה עד כאן אתה איתי? כן. ואז בתוכו יש לך... איפה זה? Group by Action Type, למטה. זה מסומן לי. כמה אני רואה אותנו הולכים לתוך מושבה איליטידים ולא לתוך הסיירים של הגיף? רן צוחק כי זה בדיוק מה שקרה. I am laughing at the implications. או משהו. טוב, יאללה, בואו נמשיך פה. רגע, אנחנו נצמדים שמאלה, לא? זה התוכנית שלנו? כן, וגם אתם יכולים לשמוע שהכל רקע הזה... לא, זה ההפך. הכל רקע מתגבר קצת, לא בצורה מחישת אוזניים, אבל מתגבר. צבע מתגבר. הרעש. הרעש? איזה רעש בדיוק? של ה... משהו ש... למען האמת, גלגל פרספשן. פרספשן? שיר גרועה בזה. אני רק אגיד שיש לי 19 פאסיב פרספשן. שיר גלגל 20. זה נשמע כמו מים. איפשהו פה יש מים זורמים או מבעבעים או איזשהו מפל או משהו כזה, זה תנועה של הרבה מים זורמים. רגנר, אתה טוב בזה, מאיפה המים? מאיפה המים? רגע אחד אני אגיד לך. אתה רוצה לגלגל את זה? שור.
וואו, עם אדוונטג' גלגלת 6. כן, זה... What the hell, man? אבל ערן, הפאסיב שלו זה כן 19. אבל what the hell, man? כן. הוא לא מאוד טוב בזה. אז אתה בטוח שגם, זה נשמע לך כמו מים זורמים איפשהו מעבר לאיזשהו קיר או מתחת לאיזשהו רצפה, אבל הכל פה מהדהד מדי, אתה לא מסוגל לדעת באיזה כיוון זה בדיוק. אני חושב שזה, ואני אלך ואני אחפש את זה. האמת שאני לא כל כך בטוח, אולי זה מכאן. אוקיי, בוא נעקוב אחריך. אוקיי, תעקבו אחריי. אולי לא. בואנה, האוטומטיק ווייפיי, הוא רוצה לומר, ללכת מסביב כדי להגיע לרגנר. כן, אתה צריך לעשות את זה עם החצים. אתם יכולים לעשות את זה עם שיפט ואז לא לצמד לגריד. אני מציע לכם לעשות חצים בשלב הזה. כן, שיפט פועל. לא, צריך מקלדת חדשה, החצים שלי שלמעלה למטה לא פועלים. שיפט, רגע. כן, שיפט אפשר לשים את הטוקן איפה שאתה רוצה בלי קשר לגריד. וואו, תראו אותי, אני זז. זה לא עובד לי. כנר. אוקיי, אז קלוי יעשה את זה. וואבה. כן. איך שזה נראה מכאן, היינו יכולים להגיע לכאן גם משם, אבל לא משנה. נכון, זה אוטומטיק ואיפה פיינינג גילה לי את זה. מה שכן, זהו, מה שכן, אתם הולכים על החדרים לפי הסדר, כי זה חדר 3. בחדר 3 אתם רואים בקע עצום באמצע הרצפה. הוא, התקרה בגובה 30 פיט וגם העומק שלו נראה כמו 30 פיט. הוא באורך של 50 פיט וברוחב של 30 פיט, והשיפוע שלו מצטמצם לכיוון למטה. במרכז הבור כמעט אתם רואים מה שנראה כמו פסל שבור של משהו שכנראה אולי בעבר היה משהו הומנואיד. פסל של הומנואיד. אוקיי, אני אלך לבדוק את זה ברשותכם? רגע, שנייה. תשאיל מטאטא אם אתה רוצה לראות את זה טוב יותר. כן, תן לי רגע, תן לי 10 דקות לעשות טק מג'יק. 50 פיט. לא, לא, העומק 30. העומק 30. כן, אתה יכול לראות לך... אני אקח 10 דקות לעשות טק מג'יק. זה בערך 50, ופה זה בערך 30. נו, נאמין לנתונים שלך, אירן, ולא למה שיש על המפה. אוקיי, אתם עושים משהו בזמן שהאברוס עושה דיטקט מג'יק? או פארטי ווייט 10 מינטס? שיר מתיישבת. בואו נראה אם יש לי משהו. אני חושב שיש לי איזשהו ריטואל מעניין. יש לי איזה קונסל דה ספיריט. את רוצה לעשות את זה? את יכולת לעזור. מה זה מאפשר לך לעשות? אחד מהם, יש לי שני לחשים, אחד מהם מאפשר לדעת מה תהיה התוצאה של משהו שאנחנו בוחרים לעשות. והשני, אני חושבת שהוא סוג של מתצפת שאפשר לשלוח קדימה, אבל אני רוצה לבדוק. Consult the spirits, כן, at 10th level, you can cast augury or clairvoyance without using a spell slot once. Nice. כן, ולמען האמת, אני מאוד אוהב שיש לך את הדברים האלה, כי אני מאוד אוהב לחשים שמגלים מידע, ויש לך כזה פעם, כל אחד מהם פעם ביום, אז use it! את יכולה להשתמש בזה נגיד בשביל לשאול מה יקרה אם נתקדם לדרך הזאתי למשל. אבל זה לא יענה לנו על כל הדרכים האחרות. נכון, אבל... בסדר, אבל לפחות נדע אם זה משהו מסוכן או לא, ואז לדעת אם להתכונן לקרב או לא. כן. יש את ה... רגע, אוגרי זה השאלה, וקלרוונס זה... התשובה. זה לזרוק חוש. אוגרי זה פחות או יותר הדיוויניישן הכי פשוט. את שואלת משהו לגבי משהו שיקרה בעתיד הקרוב, ואתה מקבלת הבנה של האם זה יהיה רעיון טוב או רעיון רע. או ניטרלי. כן. והשני זה... השני זה לזרוק חושים פשוט למרחק. כן, קלרוויינס אם לא טועה דורש שאת תדעי איפה את שם את זה, אבל אני חושב שחוץ מזה לא מוגבל. או להכיר את המקום או לדעת איפה הוא ממך כאילו פיזית. כן, כן, זה פשוט צריכה לדעת איפה את רוצה לשים את זה, לדעת איפה זה נמצא, חוץ מזה זה לא מוגבל.
אני צריכה להיות מהגבלה הכי ענקית, זה לא מוגבל. לא, למה? זה לא הגבל. לא, בגדול, אם המרחק בין הקומות מתאים, היא יכולה לשלוח את זה לקומה למעלה אפילו. זהו, היא יכולה להגיד, הייתי עכשיו בכניסה לקומה, אני רוצה לראות משהו בכניסה לקומה. אין בעיה. היא יכולה להגיד, אני רוצה לראות עכשיו את בלק סטאף טאוור, או אפילו נגיד את מית'רל הול, למרות שהיא לא הייתה שם, זה מקום מוכר יחסית, אז שם היא יכולה. אם היא בטווח, כמובן. אבל אני יכולה להגיד, בהמשך המנהרה הזאת? את יכולה... זה טווח שאת רואה, בטח לא. אה, סליחה, אוקיי, זה כן מוגבל, זה מוגבל במייל. תקשיב, בוא נגיד, את יכולה לומר שאני רוצה 500 פיט בהמשך המנהרה, אם זה בתוך קיר, תראי קיר, אם זה מחוץ לקיר, תראי את מה שיש. בקיצור, זה לחש מוגבל בטירוף. זהו, למשל, אם תעמדי כאן ותראי את סוף המנהרה, איפה שנגמר לך הראייה ואולי יש פיצול שאת לא יכולה לראות מעבר, אז את יכולה לשים את זה שם ולהסתכל מעבר. אוקיי. או אם אנחנו ליד חדר ואנחנו רוצים לדעת מה קורה בפנים. למשל, כן. ואנחנו לא ממהרים בכלל. כן. למשל, אם אתם אומרים, היי, בטוח שמעבר על זה עשיתי שאתה בוס של השלב, אולי נסתכל כבר למה זה שם. רגע, ראינו איזשהו אילטיד למעלה. ראינו בקומה שלוש, כן. בקומה פה למעלה ראינו קיר קריסטל, שראינו אילטיד. כן. בוא תסתכל לחדר הזה. אנחנו יודעים איפה הוא. ואז נדע אם הוא יותר עימד מאיתנו או לא, בהתאם להצלחה או לכישלון. אני די בטוח שזה נמצא במישור אחר. אני די בטוח שזה מקום ספציפי. תן רגע לזכר הפרטים של זה תוך כדי שאתם עושים את זה. אני די בטוח שזה מישור אחר. על פי התיאור של המקום. אני חושב שזה אותו מישור, אני חושב שזה פה למטה. המקום ההגיוני היחיד שזה אותו מישור זה בתוך הדום של הדרואידית. בתוך הג'יינט דרואיד קרוב. זה המקום היחיד שזה הגיוני שזה באזור. למה? כי היה שם, אם אני זוכר נכון, היה שם ממש דשא וכזה שהוא היה בו. לא זכור לי. שהיה שם דשא, היה זכור לי שהסתכלנו וראינו... אלא, אפשר לנסות. אני זוכר, כן. אתם יכולים לעשות אם אתם רוצים. אלא, את רוצה? איך זה נראה כשאבריל עושה את זה? How do you consult your spirits? היא יושבת, היא עושה את המדיטציה שלה ואז אני לא זוכרת איך אמרתי שהרוחות של האבות שלה נראות כשהיא ברייג' אבל היא שולחת אחת כזאת ואז אתם רואים אותה כזה יוצאת ו... אני אגיד שאת כן מודעת לזה שמאז הפגישה שלך יש חמש קולות נוספים בתוך הראש שלך שמציקים לך מדי פעם. אז אני בוחרת אחד מהם. איך קוראים לו? זהו, שאין להם ממש שמות, או לפחות אברי לא יודעת אותם, ואין לך בשליטה עליהם. זה יותר... נראה לך שהם רוצים בטובתך, כי הם בעיקר מציעים לך... גם הנודניקים יותר אומרים, יאללה תקי ממלכה כבר, אבל את לא ממש יכולה לבחור, וזה מי שבא הבא. אני רואה את אבריל כזה, עושה כזה ככה ואז מוחשת לאנשים בלתי נראים. יכול לעשות את זה בדיבור או בלחישה איך שבא לה? לא, אבל למה את זה? אז לא יודעת, איך את מבקשת, אני מניח שאת מבקשת מהרוחות לתצפת או לעזור לך לראות. התחלה לתאר, את עושה מדיטציה? כן. עושה את המדיטציה שלה, היא כזה ממלמלת לעצמה ו... כאילו בעיני רוחה היא רואה את הרוחות שמדברות לה בתוך הראש אז היא כזה מדמיינת אותה מולה ואז אתם רואים אותה כזה מצביעה על אחד מהם ומסמנת לו כזה לך לשם. איך שאני מדמיין את המיינדסקייפ באופן כללי זה פשוט סופה ענקית של אנרגיות סייקיק שנמצאות פחות או יותר באמצע שדה גדול אז את רואה אותם ככה, הם לא בפנים, הם כאילו עומדים בצד, רוחות בלובים מרחפים כאלו לא ברורים בהכרח, ואז את מצביעה לאחד מהם, ואז מסתכלת תוך השערה ואת רואה את רואה משהו יחסית פאזי, תמונה מאוד מעורפלת, שהיא נובעת מהתיאור שעבר אותה, לא סליחה, ראיתם את זה דרך הקיר, הקיר הראה לכם. אז את זוכרת, מדמיינת את התמונה שראיתם שם, ואת מצביעה להם לכיוון הזה, ו...
הם ככה מסתכלים על זה, והם מדברים קצת אחד עם השם, מחליפים כמה מילים, ואז אחד מהם נע קדימה לכיוונך, ואת שומעת את זה בראש שלך, אני מדברת לך רק בתוך הראש, כמובן חמודה, אני אלך לבדוק מה קורה שם, תני לי רק רגע. והיא סוג של עפה במהירות לכיוון התמונה הזאת, ומתפוגגת כלפיה, והתמונה הזאת מגיעה לכיוונך, מתערבלת קצת, ומה שראיתם קודם, התמונה שאת זוכרת, זה פשוט מה שנראה כמו סרקופגים בשורות, סרקופגים מוזרים, לא מאבן, לא ריבועים, איזה משהו מוזר, אבל אפשר לראות בתוכם, יש איזשהו חלון קטן בתוך הסרקופג, שמשהו שקוף, אפשר לראות לתוכם כל מיני דמויי אדם, חצי אלפים, אפילו איזה דרגון בורן או גובלין או שניים, ומעליהם את זוכרת שראיתם את האיליסיד הזה עומד ומסתכל, וכשהתמונה מתערבלת לכיוונך, את רואה את זה בלי האיליסיד. את רואה את התמונה בדיוק, נראה לך שבאחד הסרקופגים האלה מישהו התחלף, מי שהיה קודם הוחלף מישהו אחר, ואת יכולה... את יכולה להבין שזה לא משהו סטיל, זה לא זיכרון, אלא זה מה שאת רואה כרגע, כשיש איזשהו הבזק בצד, כמובן, את רואה בלי קול, יש איזשהו הבזק, או את רואה קצת איזה עשן זז, דברים כאלה. אוקיי. אז מתעוררת ומספרת לכם את כל מה שהיא ראתה שם, את כל הסוף, סרקופגים, מחנות. כן, וכשאת מתנערת מהמדיטציה, אז את שמעת את הכל הזה. סליחה שלא יכולתי לעזור יותר, אני באמת אשתדל פעם הבאה. אוקיי, אז כמו שאנחנו... זה החדר של הבוס, נהדר. נהדר, אז אנחנו יודעים שהחדר של הבוס פה, וכרגע הוא ריק. אוקיי. או לפחות הוא נראה ריק. אז אדרי, לפי מה שאת אומרת, זה לא נראה כאילו זה סרקופגים שמלאים בקלונס. אבל נתת לי רעיון למשהו. אנחנו לא צריכים להרוג את אותו בחור פעם אחר פעם אחר פעם אחר פעם אחר פעם. מתי הייתה השיחה על הקלונס? לפני הרבה מאוד זמן שדיברנו על מה לעשות עם וויש. טוב, אוקיי, אז... כן, אברו סיים את ההטלת לחש שלו, התובנה שלך מתרחבת, וכמובן הדבר הראשון שאתה קולט זה חברים שלך ביניים וחפצים קסומים, אבל אתה כן קולט הילה סביב הבור הזה, אתה קולט טרנסמיוטיישן, ממש הבור הזה כולו זוהר בטרנסמיוטיישן, עד בערך איזה מטר מעבר לשפה שלו לתוך הקומה. אוקיי. אני אומר להם. טרנסמיוטיישן זה העברה של חומר או ייצור ממשהו אחד למשהו אחר. התמרה. התמרה. נעשה את הבדיקה הפשוטה של לזרוק אבן? שור. לוקח את שיר וזורק אותה. לא, אבן. ושיר פשוט תופסת בו, ופשוט... היא לא מזיזה אותו, אבל היא לא זזה, כי הוא יציב מדי. שור, ניקח אבן, קלק, קלק. זה יותר מספיק שהוא מרים את שיר, והיא לא ממש חזקה מספיק כדי להתנגד לכוח הפיזי שלו, אז מין כל הסלח הזה, צ'פחה על הקסדה, לא אותי! אני כמובן צוחק, ואני לוקח אבן ו... זה לא בור עמוק, היא נוחת למטה קצת בדשדוש על כמה אבנים אחרות. אני אנסה להיכנס? אולי שאני אנסה להיכנס או שאתם רוצים לנסות? בואי רגע, שנייה. קלו? סורי מותק. הוא כבר מתנצל על מה שהוא הולך לעשות. אני אוהב אותך. ואני שולח אותו לשבת בו. אוקיי, אתה שולח אותו, הוא עושה סיבוב קטן ומוצא איזושהי נקודה אקראית ונעמד עליה, וכזה מסתכל מסביב, ואז כנראה מוצא משהו שתקוע לו בכנף ושולף אותה החוצה וזרוק אותו הצידה, ומסתכל עליך לראות אם אתה רוצה עוד משהו. אוקיי, אולי זה קשור לפסטל, או שזה לא עובד על פמיליאר. יכול להיות. מעלים אותו. אתה לא מזהה מה זה יכול להיות?
את שואלת את המוחים. אתם רוצים אידנטיפיי? את בשביל אידנטיפיי אתה צריך לגעת בזה. אני יכול לגעת בבור. אוקיי. לגעת בבור. אמרת שיש בבור את האורה. כן, כל הבור זוהר בטרנסמיטיישן. אז יכול לגעת בדופן של ה... לגעת? אני יכול להיכנס, אני יכול... רגע. רגע, אמרוס, כבר עשית לי את החידה הזו, אי אפשר לגעת בבור. אני מזהיר, אנחנו צריכים לסיים בעשר דקות הקרובות. נכון, אבל דרך אגב, אני לא חייב לגעת בבור, כי יש את קלו. קלו יכול לגעת בשבילך, כן. אז אני... וקלו כבר נוגע בבור, אז... נהייתי לאידנטיפיי? דרך קלו? זה שימוש... מעניין. אוקיי. רגע, יש... אבל אתה יכול לעשות את זה? כי זה ריטואל. זה ריטואל, נכון, אבל זה, אני יכול כל... לעשות את זה של מכה. כל עוד זה טאץ ספל, הוא יכול לעשות את זה דרך הפמיליה. אוקיי, מגניב. The more you know. אוקיי, יש שתי דרכים לפרש את מה ש... את איך שהדבר הזה בנוי, ולכן... אלון, make a luck save. Make what? A luck save. אם תגלגל מעל 10, זה יהיה לטובתך. אם לא, זה יהיה לרעתך. D20. אוקיי. אתה משתמש בזה שקלו נמצא בתוך הבור ומטיל דרכו identifying. כולכם כנראה מסתכלים בסקרנות וחוסר סבלנות על מה שקורה שם. מה שאתה מגלה זה שזאת מלכודת קסומה. הטריגר שלה הוא הפסל השבור. לא יודע איך זה משפיע עליך רגשית, אבל אתה גם יודע שזה בעבר הייתה דרקונית, בעיקרון פימל דרגונבורן, שקלו היה יכול לראות את הפרטים שלה מלמטה. פשוט הפכו אותה לפסל, ופסל נשבר. ומי שנוגע בפסל, מזיז אותו, מפריע לו, הבור הזה נסגר בשנייה. הבור הזה קובר את מי שנוגע בפסל. למעשה. וואו. זה כנראה זה מוגבל ל... וכנראה זה מוגבל ל-Humanoids, כי קלו לא נאכל. לא, אבל קלו לא נגע בפסל. הוא לא נגע בפסל. נכנס לך לבור. אני סתם זורק רעיון. פולימורף לבוס, לצו, ואז לזרוק אותו לבור, ואז מישהו... לכוון על הפסל את הצו. אוקיי, אני אגיד לך שבתור מישהו שצופה בזה או סתם שחקן, זה נשמע רעיון ממש מגניב. אוקיי, אז למי יש פולימורף וצריך לתפוס איליטיד? רגע, איליטיד פועל עליו פולימורף? אין סיבה שלא. אני לא זוכר את ההגבלות של הלחש. פולימורף צריך קריצ'ר, אם לא טועה. כן, פולימורף זה קריצ'ר, אני מאמין גם. יש לך פולימורף? מוכן? אני אסתכל, לא נראה לי. יא, אני קריצ'ר. אני לא בטוח שלקלריק יש בכלל פולימורף, לא נראה לי. נכון. לא, זה לדרואיד, לא לקלריק. לטריקסטר קלריק יש. כי ג'סטר הייתה עושה את זה הרבה. טוב, אז... טוב, אברוס, רעיון נפלא. אם לא נסיים פה היום, מחר נעשה את זה. נתפוס איזה אידיטיד. ואבריל תקפיץ אותו כמו צב לכיוון... כמו אבן שהוא בצורה צב לכיוון הפסל. כולם מסכימים לתוכנית? כן. שור. רגע, אברוס, אתה אומר שהפסל הוא הטריגר למלכודת, נכון? כן. מה קורה אם אתה מוציא את הפסל מהמלכודת? האם מי שנוגע בפ... לא, לא צריך לגעת בפסל כדי להוציא אותו. עם טלקינזיס או דברים כאלה? אנימייט אובג'קט. זה הפסל שבור. אפשר לנסות, יכול להיות אבל שהבור... יכול להיות שהבורק ייסגר על הפסל פשוט, אתה רוצה לנסות? אני לא בטוח שאנימייט אובג'קט עובד על חפצים קסומים. הבנתי, יכול להיות שלא. טוב, שנמשיך? שור. או שנשארו 3 דקות ונמשיך יהיה בפעם הבאה. כן, כן, non-magical object. למען האמת, כן, נראה לי שעדיף שנמשיך יהיה בפעם הבאה. לא, רגע? לא, תמשיכו לכם, אם אתם רוצים לרדת למטה אז בואו נעשה את זה עכשיו כי זה כנראה יהיה קצר. אוקיי. ירד, מה אתה חושב על הרעיון להמשיך לשחק עד שבדיוק נגמר לך החשמל? מה שיקרה זה שאתם, אני מבחינתכם, אני אפול מהשיחה,
הסטרים שלי ייכתב באמצע, ובתקווה ה-UPS שלי יחזיק מספיק זמן בשביל שאני יכול לשמור ולסגור את המחשב. חוץ מזה, אני רוצה לסיים מוקדם, כי אני צריך לתק את כל המחשיב החשמליים האחרים בבית. פרן, אוקיי. כן, בואו נחכה פה ששאר אנשים יגיעו לחדר, אז אל תעצור. איזה יופי, מצאתם את חדר 4. אני אוהב את זה שאנחנו עוברים 1, 2, 3, 4. אנחנו הולכים לפי הסדר. אנחנו עלינו על איך הקומה הזו בנויה, וזה נראה כאילו פה יש חדר נוסף שאנחנו לא יודעים עליו. אז, במערה הזאת, גובה של 20 פיט, יש נטיפים מהתקרה, ו... רגע, זה מוזר. מה? אוקיי, יש כאן כנראה איזשהו באג במפה שאני צריך לטפל בו. אז יש פה פשוט, אני רואה מערה, ויש נטיפים, וחלקם קצת נוטפים מים, ו... למען האמת, כשעברתם, זה נשמע כאילו הרעש רקע התחזק לרגע, וכשהמשכתם הוא נחלה שוב. שהמפה לשם. ושוב, זה לא משהו רואה, שאתם כנראה לא קרובים למקור, אבל יש פה משהו. וזהו, זה מה שאתם רואים. אין מכאן פתחים ויציאות, זה מהרסמות כזאת. למה, אני כן אעשה משהו לבדוק אולי אתם שמים לב למשהו. זהו, אני כבר אגיד שנראה לי שזה כבר מוזר, הקומה הזאת נראית ריקה מדי, אז אולי שווה שאני אעשה כאילו... זהו, אין סיכוי שזה עובר את ה-19 של רגנר. לא, זהו, זה מה שרציתי לבדוק. רגע, מה אתם רואים שם? איך זה נראה לכם בדיוק? סטלף סקיל צ'ק 11 של Unknown Creature. מצוין, ככה זה אמור להיות. כן, אז... הוא לא נראה לי עובר אף אחד מאיתנו. כן? כמה יש לאברוס ולאבריל בפס? לאבריל 12, לאברוס 14, כן. אז הוא לא עובר אף אחד. כן, אז אתם ככה נכנסים פנימה וכזה, אוקיי, מערה, נתיב חסום. ועוד כזה, אתם קולטים משהו בזווית עין, וזה תגלים למעלה. למעלה יש... יש כמה וכמה. לא? ערבים. חבר'ה כאלה. רואים ככה, מסתופפים מאחורי הנטיפים, כזה מסתכלים עליכם, זרועות מתדלדלות להם באוויר. אברוס, מה זה? מכוער. לא, חוץ מזה, ברינו, זה ברור, אבל מה זה עוד? כן, וכשרואים, כשאתם שמים לב שאתם רואים אותם, כזה ככה, מנסים להסתתר יותר, אבל ברור, שככה, רואים את הטנטקלס מכל כיוון. אוקיי, אני יכול לגלגל מה אלה? בשביל לגלגל מה אלה? אתה צריך, בוא נראה. נהיה בזה שפתחת את התמונה שלוש פעמים. אתה צריך לגלגל straight intelligence. נכון. כי הם aberration. אז אוקיי. אצל ערן aberration זה straight aberration זה לא ארקיין? זה אצל ערן. זה... לא, הם לא ידועים. אני מחשיב, אני מחשיב עוז ו-aberrations בתור כל כך מוזרים שאין באמת study שלהם. אוקיי. זה פלאמפ. אלה בדרך כלל יצורים לא מזיקים, בדרך כלל נחמדים, אם הם גורמים נזק זה כנראה רק בהגנה עצמית, הם יצורים פסיונים גם. הסייר שלהם הוא שמינית, אתם יודעים שיש להם דארק ויז'ן, הם רואים אתכם בחשיכה הזאת. הם לא נורא חזקים פיזית, השריון שלהם נמוך, ההיטפוינט שלהם נמוך, במיוחד ביחס אליכם. ובאמת, הקומבט טקטיקס שלהם זה בדרך כלל להשפריץ איכסה על מישהו ולברוח. חוץ מזה, כן, אתה יודע, הם יחסית זריזים וחכמים, הם לא נורא חזקים, וזהו. אוקיי, אני אומר את זה לשיר, ונשמע לי שיש אולי מצאנו די ברית לקומה הזאת, שיר. שיר מנופפת להם, ועושה מיינר אילוז'ן של... אתה רואה ראש בן אדם עם סימן של וי-פיי לכיוונו, כאילו, כשרואי טלפתית? כן, כאילו, השיר עושה מיינר אילוז'ן, כאילו, עושה להם טו-דו-פ, טו-דו-פ, טו-דו-פ. כזה, היא עושה להם שלום. אני רוצה שהשיר תגלגל פרסוויז'ן בחיסרון. לא יכול לומר שזה... גיידנס? אני אשים כזה אחד פה שאתה רואה. סתם גיידנס על שיר? כן. שור. ברכתו של מורדין, לא מונגיידן. שור. קבלי ברכה.
סבבה, שמתי על עצמי את האפקט, לא צריך לזרוק. קיבלת ברכה? קיבלתי ברכה. פרזוויישן. גיידנס. אוקיי, אז מה שקורה זה כזה, תסמנת להם... נראה לי את התוצאה. אוקיי, הוא לא אמור, אולי זה בגלל הגיידנס. כנראה בגלל הגיידנס. אני ארגיש תלונה. מעולה, הגיידנס שלי מאיר לך עיניים. אז את עושה להם כזה את האשליה ומסמנת להם, ואז את רואה את כזה, קצת מסתופפים, את רואה את הטנטקל שלהם מסתובבים מאחור, ואז אחד מהם כזה יוצא החוצה, ומנפף את זה חזרה עם כמה טנטקלס ועם עין ימין שלו, ואז הוא כזה, הוא כזה מסתכל על אחרים, מסתכל עליכם, מסתכל על אחרים, ואז בזהירות, ועדיין בחשש יורד לכיוונכם. עדיין שומע מרחק משיר, ושיר שמע את הראש שלה. מי אתם? מה אתם רוצים? בואו אנחנו נסיים. כן, בואו אנחנו נסיים, אני רק אשמור את המיקום ונחזור לסטארט. תזכירו לי לומר we come in peace, take me to your leader. תראו, רגנר הוא כבר בשלב 6 מתוך 10. וואו, זה מטורף. ושיר עדיין שלב 4 מתוך 4. כבר איזה 8 מפגשים. אני 6, זה מראה לי 4. כן, זה גם לנו מראה 4. תספרו את מה שמלא, לא את מה שחסר. כן, אנחנו רואים 4 מלא. 4 לבנים כאילו. לא, אז הוא אומר שכאילו 6, מה שחסר זה מה שעשיתי? השחור זה מה שעשית. אוקיי, זה מוזר. אוקיי. זה ההפך. כן, זה ההפך. כן, אבוס מאוד קרוב. כן. כאילו, אני רוצה לומר, שיר כבר הרגע את העוני. שמעו, בקצב הזה אני צריך מיליון גלגולים, אני צריך שננוח איזה חודש, כאילו. תקשיב, יש לך 6 ימים שבהם תגלגל, תקבל עוד 40 ניסיונות. מינימום 40 ניסיונות. נכון, וגם. אחרי זה תוכל לקבל פלוס 4 לכל הגלגולים האלה. זהו, אני די מצפה שזה ייפטר בזמן סביר by sheer force of attrition. כן, אל תשכח משעשע by sheer force. אל תשכח להטיל על עצמך אינאנסביליטי. יש לך את הלחץ? יש את הלחץ, רק צריך להכין אותו, כי אתם דורשים ממני להכין כל כך הרבה. בסדר, אבל... תכין אינאנסביליטי, תכין סקילים פעם ומן, תן לי ריבה ופייל. תקשיב, להכין רביפיי זה חשוב. רביפיי בגרייטר רסטוריישן זה רציני. לא כזה. את הרימוב קרס אפשר להטיל על אברוס. אתה מבין? אפשר להעביר רימוב קרס על אברוס. אבל הוא לא מכין את זה אפילו. הכנתי את זה אתמול. אני זה שרימוב קרס. כן, השיר. לא אתה. אבל הכנת את זה אתמול, לא היום. נכון, אבל כי זה כזה, אני יכול להתחיל להכין את זה באופן קבוע, אם נגמור את זה. אז אולי תכין את זה באופן קבוע. אתה מכין את רביפיי באופן קבוע? שור. הנה, עשינו פה עסקה. אם תרצו, בעליית רמה שיר תלמד בנישמנט, ואז לא תצטרכו לקחת בנישמנט. אוקיי, מגניב. טוב, אז סבבה, אם מישהו רוצה להגיד עוד משהו לפני סיום, כי אני כבר די לחוץ. ביי, לילה טוב, ובהצלחה לרן לנתק את הכל מהחשמל. לילה טוב, אני מקווה שאני אשרוד לילה בלי חשמל. בהצלחה, רן. אני מקווה שהחשיכה לא תפריע לך לישון. לילה טוב. ביי. איך הולך? וואי, איך הולך הזה? זה עם הלילה. אלון, תכין גם כולה. לילה בלי כוכב. אלון, תכין את הלחש קולר ספרי, שיהיה לך כל הזמן. אין לי קולר ספרי. יש לך, זה לחש של וויזרד.